אז שלום שוב, נחמד לראות אתכם עוד פעם. אנחנו ממשיכים, ממשיכות היום במסענו בנבחי חקר הסטרס. אז אתמול בעצם הבנו בצורה די מעמיקה איך עובדת מערכת הסטרס, גם ברמת המוח, גם ברמת הגוף. דיברנו על ההבחנה בין סטרס אקוטי לסטרס כרוני. וראינו בעצם איך חשיפה לסטרס חוני יכולה לפגוע בנו מבחינה נפשית, גופנית. דיברנו על הקשרים בין המוח למערכת החיסון למערכת הסטרס. פגשנו את התחום הזה שנקרא פסיכונוירואימונולוגיה. והיום אנחנו הולכים לדבר על שני נושאים חדשים, אבל כמובן הכל קשור אחד לשני. בחלק הראשון אנחנו נתמקד בהשפעות של סטרס על התפתחות המוח, בדגש על העוברות ועל הילדות המוקדמת, ואחרי הפסקה אנחנו ככה ממש נצמצם את הפוקוס ונדבר ספציפית על PTSD, שהיא בעצם כנראה ההפרעה המפורסמת ביותר שנובעת מחשיפה לרמות גבוהות של סטרס. אז אני הולכת לשתף איתכם את המצגת. אוקיי. Okay. אז כאמור, הנושא שלנו <coughs> הוא סטרס והתפתחות המוח. ולפני uh, שנדבר על סטרס והתפתחות המוח, אני רוצה להגיד כמה מילים מקדימות על ההתפתחות של המוח האנושי, uh, וחלקכם מכירים את זה, מי שהיה ביום שלי על התפתחות המוח, אז אתם כבר יודעים שההתפתחות של המוח האנושי היא ארוכה במיוחד. אנחנו יודעים שהמוח האנושי מגיע ל... בגרות מלאה אי שם אחרי גיל 21, והיום אפילו כבר מתחילים לדבר על זה שזה לוקח עוד כמה שנים. ולהתפתחות האיטית הזאת יש חסרונות ויתרונות. החסרון העיקרי הוא שהתפתחות מוחית כל כך איטית, המשמעות שלה היא שהילד או הצאצא כמובן לוקח לה המון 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 זמן להגיע לעצמאות ולאוטונומיה, ובמשך שנים די ארוכות תלוי במטפלים העיקריים שלו, שזה בדרך כלל ההורים או מישהו מהמשפחה. וגם מבחינת ההורים זה איזשהו כמובן סוג של חיסרון, כי זה אומר שהם צריכים להשקיע המון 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 משאבים בגידול הצאצא עד שהוא באמת יכול לצאת לעולם ככה באופן עצמאי. אז זה החיסרון העיקרי. היתרון העיקרי, וזה בעצם הרווח שאנחנו מקבלים מתוך הסיפור הזה של התפתחות מוחית איטית, זה שבגלל שהמוח מתפתח כל כך לאט, זה אומר שבמשך שנים ארוכות הוא מאוד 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 פלסטי. זאת אומרת שלאורך כל תקופת ההתפתחות, לאורך כל אותם נגיד 21 שנים, היכולת שלנו ללמידה ולהשתנות היא עצומה. הרבה יותר גדולה ממה שרואים בבעלי חיים אחרים שהמוחות שלהם מתפתחים יותר מהר ומגיעים הרבה יותר מהר לעצמאות. והדבר הזה הוא מצוין כמובן כי הוא מאפשר למוח שלנו תקופה די ארוכה שבה הוא מסוגל להתאים את עצמו לסביבה ולכן אנחנו בסופו של דבר יצורים מאוד מאוד אדפטיביים, יצורים מאוד מאוד מסתגלים שהרבה פעמים יכולים להמשיך לתפקד בצורה טובה גם לנוכח כל מיני... מצבי קיצון. עכשיו, המשמעות הנוספת של שנים כל כך ארוכות של פלסטיות מוחית זה שלאורך כל אותם שנים המוח כמובן מאוד מאוד רגיש להשפעות סביבתיות. בסדר? המהות של פלסטיות מוחית זה שהמוח קל לו להשתנות והמוח לא משתנה סתם, המוח משתנה לנוכח חוויות שאנחנו עוברים והחוויות האלה נובעות ממפגש עם הסביבה. אז יש לי חלון הזדמנויות מאוד ארוך אה, להתאים את המוח שלי לסביבה, והתהליך הזה כמובן אמור לתרום להישרדות שלי, כי ככל שהמוח שלי יהיה מותאם יותר טוב לתפקד בסביבה שבה אני מתפתחת, ככה סיכויי ההישרדות שלי עולים. כמובן שהסביבה פה מאוד תשפיע על איכות ההתפתחות, כי אם המוח רגיש להשפעות סביבתיות, ויש לי מזל, ואני מתפתחת בסביבה אופטימלית, אז מצוין, הפלסטיות המוחית, תכוון את המוח שלי לכיוונים שיבנו חוסן, אבל אם לא היה לי מזל ואני גדלה בסביבה שהיא לא אופטימלית, המוח ימשיך להשתנות, אבל הפלסטיות המוחית עכשיו תיקח אותי לכיוונים, אה, לכיוונים פחות טובים, אוקיי? אז זה משהו שככה חשוב לקחת בחשבון. אה, כשאנחנו מדברים על התפתחות המוח, על כל אותם 21 שנים, אנחנו בעצם מזהים אה, שלוש תקופות שהן רגישות במיוחד, אוקיי? שלוש תקופות שאנחנו קוראים להן תקופות קריטיות בהתפתחות המוח. התקופה הראשונה זה תקופת העוברות, התקופה השנייה היא תקופת הילדות המוקדמת, בדרך כלל מדברים על גיל הינקות, מלידה ועד שנתיים, שלוש, ואחר כך גיל ההתבגרות, אי שם בין גיל 12 לגיל 21, זה בעצם גיל ארוך יחסית, גיל ההתבגרות, גם שם בעצם המוח מאוד מאוד רגיש כי הוא מאוד מאוד פלסטי. אז אני הולכת לדבר בהרחבה על תהליכים שקשורים לעוברות ולינקות, ואני מקווה שבסוף יישאר לנו קצת זמן ונוכל להתייחס גם אה, לגיל ההתבגרות. עכשיו, חשוב לי אה, להדגיש עוד נקודה, אה, כשם שהמוח שלנו הוא פלסטי, גם ציר ה-HPA, שדיברנו עליו הרבה אתמול, אותו, אותו ציר שמחבר בין המוח לבלוטת יותר את הכליה, שמפעיל הפרשה של קורטיזול, גם הציר הזה, אנחנו יודעים שהוא פלסטי. מה זאת אומרת שהוא פלסטי? זאת אומרת שהתגובתיות שלו משתנה כתוצאה מאינטראקציות אה, עם הסביבה, כמובן גם תחת השפעות גנטיות. עכשיו, זה לא צריך להפתיע, כי אם ציר ה-HPA בעצם מנוהל על ידי המוח, ראינו שמי שבפועל מפעיל את הציר הזה זאת האמיגדלה, אז אם הציר הזה מנוהל על ידי המוח והמוח הוא פלסטי ומשתנה, אז כמובן שגם הציר הזה יכול להשתנות אה, לאורך החיים. עכשיו, כשאנחנו מדברים על היכולת של ציר ה-HPA להשתנות, זאת אומרת, על היכולת שלו להגיב לכל מיני אירועים סביבתיים, כמו שאמרתי, הרבה פעמים אנחנו רואים שיש פה איזושהי אינטראקציה בין גורמים גנטיים לגורמים אה, סביבתיים, והאינטראקציה הזאת באה לידי ביטוי בתהליכים שנקראים תהליכים אפיגנטיים. עכשיו, אני הזכרתי אתמול אפיגנטיקה במילה וחצי, אבל מאחר והיום אנחנו נדבר הרבה על אפיגנטיקה, אז אני רואה לנכון קצת להרחיב, כדי שכשאני אגיד אפיגנטיקה שזה לא יהיה ברמת כותרת, אלא שנבין באופן כללי מה זה בכלל אפיגנטיקה ולמה זה, ולמה זה צריך לעניין אותה. אז מה זה אפיגנטיקה? אפיגנטיקה, המשמעות המילולית של המילה אפיגנטיקה זה מעל הגנים. אפי זה מעל. אז אפיגנטיקה מעל הגנים. וכשאנחנו מדברים על זה שבגוף שלנו מתרחש שינוי אפיגנטי, אנחנו בעצם אומרים, התרחש איזשהו שינוי בגנום שלי, משהו עכשיו שונה בגנים שלי, אבל זה לא שינוי ברצף של ה-DNA. הגנום האנושי, או באופן כללי גנים, מורכבים ממולקולות של DNA. ולכל אחד מאיתנו יש איזשהו רצף ייחודי של דנ"א, שהוא בעצם ערבוב של המטען של הדנ"א שקיבלתי מאבא שלי ומאימא שלי, כשהפכתי להיות עוברית. אז שינוי אפיגנטי הוא לא שינוי בדנ"א עצמו, אבל משהו משתנה באופן שבו הדנ"א הזה בעצם אה, עובד. עכשיו, אנחנו יודעים היום ששינויים אפיגנטיים הם שינויים שמתרחשים בעיקר בתגובה לאירועי סביבה. זאת אומרת, אם אני עוברת כל מיני חוויות סביבתיות, זה בעצם הטריגר, זה המנגנון שגורם לשינויים האלה. ולכן אפיגנטיקה הוא בעצם מנגנון שמסביר את הדבר הזה שנקרא אינטראקציה בין גנטיקה לסביבה. אנחנו שומעים כל הזמן על איך הגנטיקה והסביבה מעצבות אותנו ביחד. אז עכשיו אנחנו נראה שזה בעצם המנגנון הביולוגי שמאפשר לסביבה להשפיע, להשפיע על הגנים. ועוד משהו שחשוב לי להגיד, לפני שאני אסביר בדיוק מה זה אפיגנטיקה, זה ששינויים אפיגנטיים הם שינויים שיכולים לעבור מדור לדור. ולכן במובן מסוים, אני אומרת את זה מאוד בזהירות, אבל במובן מסוים אפיגנטיקה מאפשרת לי להוריש לילדים שלי תכונות נרכשות. תכונות שאני רכשתי במהלך החיים שלא היו לי כשאני עצמי נולדתי, אבל בגלל כל מיני חוויות חיים משהו אצלי השתנה, והשינוי הזה, אני יכולה להעביר אותו הלאה דרך הביציות שלי, או אם אני גבר אז זה יהיה דרך, ה... דרך הזרעונים. והדבר הזה, כשאני קראתי מחקרים שממש מראים איך שינויים אפי-גנטיים עוברים מדור לדור, זה היה בשבילי, אני ישבתי והייתי בהלם, מזה ש... דברים שעשיתי כשהייתי ילדה בת 12 יכולים להשפיע על הילדים שייוולדו לי כשאני אהיה בת 30, אם תחשבו על זה, כן? הסיפור הזה הוא סיפור מדהים, והוא ממש ככה נותן פוקוס לכמה כמה אנחנו כהורים משפיעים על הילדים שלנו, אפילו בדרכים שאנחנו לא, לא מודעים אליהם. אז הדבר הזה הוא דבר שחשוב לקחת אותו בחשבון, וזה דרך אגב מסביר הרבה פעמים הורשה של כל מיני דפוסי התנהגות. רצויים יותר או רצויים פחות, שאנחנו רואים אותם רצים במשפחות שהם לא בהכרח יושבים על גנים, אלא הם יושבים בדיוק על שינויים אפיגנטיים. אז עכשיו תכלס, מה זה בעצם אפיגנטיקה, או מה זה מנגנון אפיגנטי? מנגנון אפיגנטי הוא מנגנון שמשפיע על האופן שבו ה-DNA שלנו ארוז בתוך תאי הגוף. בסדר? בתוך תאי הגוף שלנו, בכל תוך, בתוך כל תא יש מבנה שנקרא גרעין, ובתוך הגרעין יושב ה-DNA שמכיל את כל הגנים והכרומוזומים שלנו, וה-DNA הזה ארוז, מקופל, כי DNA זה מולקולה נורא נורא ארוכה, וכדי שיהיה אפשר לדחוס אותה לתוך הגרעין של התא, היא עוברת איזשהו סוג של דחיסה או קיפול, אוקיי? Okay? אז זאת בעצם האריזה של ה-DNA בתוך גרעיני התאים. עכשיו, כדי שגן מסוים שיושב ב-DNA יוכל לבוא לידי ביטוי, כדי שהוא יוכל להתחיל לפעול, יש uh, סיגנלים כימיים שנקראים פקטורי שיעתוק, השמות הם לא כאלה חשובים, שוב, אני אומרת את זה רק לטובת אלה שרוצים ככה את הפרטים, אז יש uh, פקטורים כימיים שנקראים פקטורי שיעתוק, והפקטורים האלה uh, צריכים פיזית להתחבר ל-DNA, כדי להפעיל גנים, זה כמו מתגים חשמליים שיש on ו-off, אז כדי לגרום לגן להידלק, אני צריכה שיתחבר, שיתחבר עליו איזשהו אה, פקטור כזה. ואז הגן בעצם מקבל איתות שהוא צריך להתחיל לפעול. עכשיו אני רק אגיד, גנים התפקיד שלהם זה לגרום לתאי הגוף שלנו לייצר חלבונים. הגנים בעצם מכילים את ההנחיות ליצירה של חלבונים. אז כשאני אומרת שגן מופעל, אני בעצם אומרת שעכשיו מתחיל בתא תהליך של ייצור חלבון. כמובן שהחלבונים האלה משפיעים על תפקוד הרקמה, וכך הולכים להשפיע על מבנה המוח, תפקוד המוח וכולי. עכשיו אני חוזרת רגע לאופן שבו ה-DNA ארוז בגרעיני התאים. בעצם שינויים אפיגנטיים, מה שהם יכולים לעשות, הם יכולים או לגרום ל-DNA להידחס, או לגרום ל-DNA להתרופף. וה... דחיסה או ההתרופפות, כמובן זה יקבע עד כמה בקלות אותם פקטורי שיתוק יכולים להדליק גנים, אוקיי? Okay? Um, ככל שהדנ"א שה יותר דחוס, ככה יותר קשה להגיע לגן ויותר קשה להפעיל אותו, וזה אומר שיש ירידה ביכולת של התא לייצר חלבון. ככל שהדנ"א יותר רופף, אז אותם פקטורי שיתוק, יותר קל להם להתחבר לגן ולהפעיל אותו, ואז התא יותר קל לו לייצר את החלבון הרצוי, בסדר? אז, אז זה מנגנון שהוא, אני לא אגיד פשוט, כי בביולוגיה שלנו שום דבר לא פשוט, אבל מנגנון די פשוט להבנה, בסדר? ה-DNA דחוס, קשה להפעיל גנים, יש ירידה ברמות של חלבונים מסוימים בתא, ה-DNA רופף, יותר קל להפעיל גנים, יש עלייה ברמות של חלבונים. וכמו שאמרתי קודם, רמות של חלבונים בעצם מבסתות המון המון תהליכים בתוך המוח, אז זה משהו שמשפיע באופן קריטי על איך שהמוח שלנו מתפקד, ולכן שינויים אפיגנטיים מרגע שהם משפיעים על תפקוד המוח, הם כמובן משפיעים על התנהגות ועל תפקוד פסיכולוגי. עכשיו אני אתן רק דוגמה, שוב, שזה לא יישאר באוויר. למשל, אתם בטח יודעים שבמוח יש לנו מבנים שנקראים קולטנים, רצפטורים. והקולטנים האלה, התפקיד שלהם לקלוט למשל נורוטרנסמיטורים, בסדר? כמו דופמין, סרוטונין וכולי. קולטן הוא בעצם חלבון, אז אם אני עושה שינוי אפיגנטי בגן שמקודד לחלבון שממנו עשוי הקולטן, אני יכולה להשפיע על כמה קולטנים מסוג מסוים יש לי בתוך המוח, ואז אני יכולה להשפיע על כמה המוח רגיש לכל מיני סוגים של נורוטרנסמיטורים, ואנחנו נראה דוגמה לזה בהמשך. Um, עכשיו, שני התהליכים האפיגנטיים הנפוצים ביותר, זה תהליך אחד שנקרא מטילציה, ותהליך השני שנקרא אצטילציה, זה השם מתייחס למולקולה שעושה את השינוי האפיגנטי. מטילציה קשורה לחומר שנקרא מטיל, אצטילציה קשורה לחומר שנקרא אצטיל. Um, מטילציה זה חיבור של מטיל. ל-DNA, וברגע שמטיל מתחבר ל-DNA, האריזה מתהדקת, ויותר קשה לי להפעיל גנים. אז רואים פה בתמונה, ה-DNA זה בעצם הסרוך הסגול הזה, והוא מלופף מסביב למין חלבונים גדולים, ואתם רואים שברגע שיש לי מטילציה, ברגע שיש הרבה מטילים שמתחברים ל-DNA, החלבונים האלה מצטופפים, ה-DNA נדחס, והגן שמסומן פה בצבע אדום, קשה מאוד להגיע אליו, הוא חבוי, אז אי אפשר להפעיל אותו בקלות. התהליך של אצטילציה עושה בדיוק את התופעה ההפוכה. אצטילציה, אמרתי, זה על שם מולקולה שנקראת אצטיל, אז מולקולת האצטיל היא מסומנת פה במין מחומש פתום כזה. ברגע שהיא מתחברת ל-DNA, החלבונים הגדולים האלה מתרחקים אחד מהשני, ה-DNA נפרם. והגן שקודם היה חבוי, עכשיו הוא בעצם נפרס וקל מאוד להגיע אליו וקל מאוד לגרום לו להיכנס לתהליך של יצירת חלבון. בסדר? אז רק תגידו לי אם זה היה ברור, לא, לא צריך להתעמק מעבר לזה, ברגע הבנתם את העיקרון, זה יהיה good enough בשבילנו למחקרים האחרים, בסדר? אבל אתם, אתם רואים שוב פעם, זה, זה מנגנון מאוד אלגנטי, והוא גם יכול לעבוד די במהירות. השינויים האפיגנטיים הם שינויים שיכולים לקרות בטווחי זמן מאוד מאוד קצרים, ויכולים להחזיק מעמד הרבה מאוד שנים. זאת אומרת, זה... יכול כן. יש לי שאלה. ברגע שה-DNA צפוף, <אז> גם כן, זאת אומרת, גם זה, זה כאילו עבודה יותר קשה, אבל בסופו של דבר הוא יכול להתחבר ל-DNA והוא כן יכול במטילציה. לפי מה שאת מראה, בסופו של דבר כן נוצר הידבקות אל ה-DNA. זה, זה מאוד מאוד תלוי בדחיסות. יש מצבים שבהם זה פשוט מוריד את היכולת להפעיל חל, חלבון, להפעיל גן, אבל עדיין אפשר להגיע אליו. זה, זה פשוט אומר שרמות החלבון שקשורות לגן הזה יהיו יותר נמוכות. ויש מקרים שבהם יש השתקה מוחלטת של הגן, זאת אומרת, הוא נדחס בצורה כזאת שכבר אי אפשר יותר להגיע אליו, ואז החלבון הספציפי הזה כבר לא נוצר יותר. זאת אומרת שבגדול זה... רמת הצפיפות מאוד משפיעה על האישיות שתיווצר, ברמה כזו או אחרת. אם, מדו, הם... אם מדובר על חלבונים שמשפיעים על המוח, אז בהחלט תהליכים אפיגנטיים יכולים בסופו של דבר גם להשפיע על האישיות שלנו, כן. זאת אומרת, זה, זה באמת אחד הגילויים החזקים, נכון, באחרונים, שגם אני שמעתי עליהם, במדעי המוח, הכוח שיש לסביבה להשפיע עלינו, על הפלסטיות של המוח. כן, זה, זה כל הנושא של, המפש, של ההרצאה הזאת, אנחנו מדבר, זה ממש <אח> מה שאנחנו מדברים עליו, בסדר? Okay. אני רק מסתכלת בצ'אט, אז שואלים אותה, האם לכולנו יש את שני המנגנונים? התשובה היא שכן. לכל אחד מאיתנו יש אפשרות לעבור תהליכים של מטילציה ושל אצטילציה. אצל כל אחד זה יקרה בצורה שונה, כי כמו שאמרתי, זה מאוד מאוד מושפע מהסביבה. וגליה שואלת, מה משפיע על רמת הדחיסות? אז שוב פעם, אירועים סביבתיים, דרך כל מיני תהליכים כימיים, יכולים להעלות או להוריד... את הרמות של מטיל והצטיל אצלנו בגוף, והרמות המשתנות של מטילים והצטילים הם כמובן ישפיעו על רמות הצפיפות או רמות הדחיסות של ה-DNA. יש לי שאלה <coughs> אולי לא עקבתי, אבל מה המשמעות <coughs> של... לא שומעים אותי? שומעים. <coughs> המשמעות של להפעיל גן או לא להפעיל גן. אז שאני... אמרתי, הפעלה של גן, המשמעות היא שעכשיו יתחיל להיווצר איזשהו חלבון מסוים בתוך המוח. אז כשאני yeah. משחק... חלבון. איזשהו yeah. חלבון מסוים I... עכשיו יתחיל להיווצר בתוך המוח. אז שינויים אפיגנטיים, בסופו של דבר, התוצאה הסופית שלהם זה שינויים ברמות של חלבונים במוח. ובגלל שחלבונים משתתפים בהרבה מאוד תהליכים מוחיים, אז שינויים ברמות של חלבונים ישפיעו על האופן שבו המוח מתפקד. אוקיי. Okay. בסדר? זה, זה כרגע קצת באוויר, אבל אנחנו נתחיל להסתכל על המחקרים, ואתם תראו שם ממש, ממש את המנגנונים. בסדר? אוקיי, שאלה אחרונה בצ'אט, שואלים אותי האם קיימת נטייה מולדת להשפעות סביבה. זאת אומרת, השאלה היא האם יש אנשים שהם יותר רגישים ואנשים שהם פחות רגישים להשפעות סביבתיות? התשובה היא כן, ואנחנו ממש הולכים עוד רגע לדבר על זה. אוקיי, אז הבנו בגדול מה זה אפיגנטיקה, ואני רוצה שנעבור עכשיו לדבר על תקופת העוברות בהקשר של סטרס. ואני אגיד שתקופת העוברות נחשבת לתקופה רגישה בהתפתחות המוח, כי כמובן זאת התקופה שבה נבנית הארכיטקטורה הבסיסית של המוח, ומתרחשים התהליכים התשתיתיים ביותר, כמו יצירה של נוירונים ותאי גליה, פיזור של הנוירונים ברחבי המוח בשביל ליצור בעצם את המבנים של המוח הבוגר, כמובן יצירה של סינפסות, ובסופו של דבר בנייה של הרשת המוחית הבסיסית שאיתה התינוק יצא לאוויר העולם. וחשוב לי להגיד שלמרות שבתקופת העוברות התינוק נמצא בתוך הרחם, והוא לא בא במגע ישיר עם הסביבה, הוא לא מנותק מהסביבה. בניגוד למה שחשבו פעם, שהתינוק שהוא בתוך הרחם הוא מנותק הרמטית ממה שקורה מסביבו, זה לא נכון. התינוק בהחלט... מושפע מתהליכים סביבתיים בתיווך של הגוף של אימא שלו. כי האימא נחשפת באופן ישיר לסביבה, הסביבה גורמת לשינויים בגוף שלה, והשינויים שמתרחשים בגוף שלה כמובן יכולים להשפיע אה, על ההתפתחות של המוח העוברי. אה, ולתופעה הזאת שבה המוח העוברי משתנה בתגובה לחוויות שהאימא עוברת, אנחנו קוראים תופעה של תכנות עוברי. תכנות, כמו לתכנת במחשב, בסדר? תכנות עוברי, באנגלית זה Fetal Programming, ואני רוצה קצת להרחיב על זה כמובן בהקשר של סטרס. אז ההגדרה הרשמית של תכנות עוברי, ואני פשוט, אני מכירה כרגע מהשקף, תכנות עוברי זה בעצם שינויים מוחיים וגופניים בעובר, שמתרחשים בין היתר כתוצאה מהשפעות אפי-גנטיות, שקשורות לחשיפה לגורמי סביבה אמאיים, זאת אומרת לגורמי סביבה שהאימא נפגשת איתם, למשל תזונה ואורח חיים, אורח חיים הכוונה, האמא אמא, אמא עושה ספורט וכולי, אוכלת בריא, לא אוכלת בריא, כל מיני מחלות, דיברנו על זה קצת אתמול בהקשר של פסיכונאוריאומולוגיה, צריכה של סמים ואלכוהול, וכמובן, חשיפה לסטרס, אוקיי? Okay? אז יש לנו פה מימין את הציור הזה. אני רואה כל מיני גורמי סביבה שיכולים לבוא לידי ביטוי בגוף של האימא. השינויים האלה גורמים לכל מיני תהליכים גופניים, התהליכים האלה יכולים לחדור את השיליה, נכנסים לתוך הרחם, משפיעים על המוח העוברי, אוקיי? Okay? כשהעובר נחשף לסטרס משמעותי, עכשיו שוב פעם, זה לא שהעובר בסטרס, אבל האמא עכשיו בסטרס, בסדר? ניקח איזשהו תסריט דמיוני. יש עכשיו אישה בהיריון, והאישה הזאת חיה, בואו ניקח משהו אקטואלי, בסדר? יש עכשיו אישה בהיריון, והאישה הזאת חיה באוקראינה, והנה מתחילה עכשיו מלחמה באוקראינה, ונופלים טילים, וחס וחלילה הבית שלה נהרס, והיא הופכת לפליטה. תסכימו איתי שזה סטרס משמעותי. מה קורה בתקופה הזאת? הגוף שלה מייצר המון המון קורטיזול, כמו שראינו אתמול, סביר להניח שהיא חובה אה, סטרס כרוני. אותו קורטיזול שמסתובב בגוף שלה, נכנס, כמו שאמרתי, חודר את השליה, נכנס לתוך המוח העוברי, יכול להתחבר שם לכל מיני רקמות, לנוירונים וכולי. ולעשות שינויים שבסופו של דבר יגרמו לת... לעובר הזה, כשהוא ייוולד, כשהעובר הזה יצא לאוויר העולם, מערכת הסטרס שלו תהיה ריאקטיבית במיוחד. זאת אומרת, היא תהיה בתגובתיות יתר לדברים שקורים בסביבה. עכשיו, זה לא דמיוני, זה דברים שאנחנו יודעים מהרבה מאוד מחקרים, שבאמת ילדים שכש... שכעוברים נחשפו לסטרס משמעותי בתוך הרחם, הם יוצאים לאוויר העולם עם ציר hpa שהוא נורא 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 רגיש, והתגובות שלו הן יותר חזקות ביחס לילדים שלא הייתה להם את החשיפה הזאת לסטרס בעוברות. וכמו שאמרתי, הדבר הזה הרבה מתווך דרך שינויים אפי-גנטיים שהתרחשו במוח של העובר. זאת אומרת, כל מיני גנים שמבסתים את הפעילות של ציר ה-HPA, פתאום הופכים להיות פעילים יותר מדי או לא פעילים מספיק, וזה עושה בעצם את ה... את השינויים האלה, אוקיי? עכשיו, כשילד יוצא לאוויר העולם ויש לו איזושהי מערכת סטרס מאוד מאוד ריאקטיבית, הדבר הזה, שוב פעם, אני מדברת על סמך מחקרים, הדבר הזה הרבה פעמים זה איזשהו מנבא להופעה של בעיות התנהגות בילדות ובגיל ההתבגרות, מה שנקרא conduct disorders, ואחרי זה בגילאים מבוגרים יותר זה גם יכול להיות סיכון להתפרצות של מחלות פסיכיאטריות. אוקיי? Okay, אז זה בגדול המהלך. העובר נחשף לסטרס דרך חשיפה לרמות גבוהות של קורטיזול, מתרחשים שינויים אפיגנטיים בגנים שקשורים לציר ה-HPA, מערכת הסטרס שלו עצמו הופכת להיות מאוד רגישה, הוא יוצא לעולם, כל אירוע קטן ישר מפעיל אותו, הדבר הזה יכול להוביל לבעיות התנהגות, וכמו שאמרתי, בטווח הארוך, בעיות פסיכיאטריות, אוקיי? Okay? עכשיו, בהקשר הזה, אני רוצה בעצם להציג לכם שלוש תיאוריות, או נקרא לזה שלוש נקודות מבט, שבעצם מסת... מסתכלות על התהליך הזה של תכנות עוברי כתוצאה מחשיפה לסטרס, ומנסות גם להסביר את המנגנון הפיזיולוגי, בסדר? מה בדיוק קורה שם, וגם... להסביר את זה ברמה התיאורטית, זאת אומרת, מה ההיגיון הביולוגי שעומד מאחורי התהליך הזה של התכנות העוברי? במה זה משרת אותנו? כי שוב פעם, הביולוגיה שלנו הרבה פעמים היא לא עובדת סתם, היא, היא, היא עובדת בשביל בסופו של דבר מטרה לקדם את ההישרדות שלנו. אז אנחנו רוצים עכשיו להבין במה זה תורם, אוקיי? אז אני מתבססת פה על מאמר שאני באמת, ב... ממש בחום רב, ממליצה לכם לקרוא אותו במלואו, וזה מאמר של חוקרת בשם קורנרד, מאמר מ-2019 נדמה לי, יש לכם, הרפרנס הוא בתחתית של השקף, והיא מציגה שם בעצם שלוש מסגרות תיאורטיות שיכולות להסביר איך התכנון העורברי הזה משרת אותנו. והקו המחבר זה שהמנגנון הפיזיולוגי שעומד בבסיס התכנון העברי הזה, בכל המקרים, היא בעצם מדברת על אפיגנטיקה. אז התיאוריה הראשונה שהיא מדברת עליה זה מה שנקרא מודל הסטרס המצטבר. התיאוריה השנייה נקראת מודל ההתאמה, והתיאוריה השלישית נקראת מודל הרגישות הביולוגית לקונטקסט. המודלים האלה יש ביניהם קווים משותפים, אבל יש ביניהם גם אה, הבדלים. ומה שיפה זה שאתם תראו שהמודלים האלה הולכים ומתפתחים ונהיים יותר מורכבים במובן שדיברנו עליו קצת אתמול, שאנחנו יוצאים מחשיבה דיכוטומית שסטרס זה רע ובלי סטרס זה טוב. כבר ראינו אתמול שהדיכוטומיה הזאת היא לא נכונה, אוקיי? יש פה מורכבות, יש פה הבנה שסטרס בסיטואציות מסוימות משרת אותנו ובסיטואציות אחרות אה, יכול, אה, יכול לפגוע בנו, בסדר? רק אני אגיד טכנית, קרן כותבת לי, לא רואים את הרפרנס. אתם לא רואים את הרפרנס כי אני כרגע במצב של הצגה, אבל אם תורידו מהאתר את המצגת בפורמט של נוטס, אז יש לכם מתחת, אתם תראו את זה שם רשום. אוקיי, אז אני מתחילה, והתיאוריה הראשונה, או המסגרת הראשונה שמנסה להסביר את הסיפור הזה של התכנות העוברי, זה מודל שנקרא מודל הסטרס המצטבר. מודל הסטרס המצטבר הוא מודל ממוקד מחלה, הוא מודל ותיק יחסית, והמודל הזה לא מייחס לתכנות עוברי שום ערך הסתגלותי או הישרדותי, אוקיי? הוא לא מייחס לתכנות עוברי איזשהו ערך הסתגלותי או הישרדותי, ומה שהוא אומר זה שהמוח האנושי, יש לו איזשהו מסלול התפתחות אופטימלי אחד, זאת אומרת, יש איזושהי נקודת קצה שכולנו שואפים להגיע אליה, והיא אמורה להיראות אותו דבר. וחשיפה מצטברת לסטרס שמתחילה בעוברות פשוט מסיטה את המוח מהמסלול ההתפתחות האופטימלי הזה. כמובן, בגלל ההשפעות של הסטרס על המוח ועל מערכות הורמונליות וכולי. ובסופו של דבר, הסטרס המצטבר יפגע בנו. בסדר? אז, אז זה מאוד מתחבר למודלים הישנים שדיברנו עליהם אתמול, של סלי, עם המודל הזה של שלושת השלבים. ככל שאתה חווה יותר סטרס, ככה זה יותר פוגע בך וככה אתה יותר בסיכון לפתח אה, כל מיני בעיות. עכשיו, כמובן שהרגישות שלנו לסטרס היא שונה. אה, ומה שאומרים פה במודל הזה זה שמה שיקבע עד כמה הסטרס המצטבר יפגע בך, זה כל מיני גורמים שמבדילים בינינו. אוקיי? Okay, גורמים שנותנים לנו עמידות או פגיעות, אז למשל תכונות האופי שלנו, מאפיינים פיזיולוגיים, מאפיינים גנטיים, בסדר? אז כמובן שיש שונות בין אנשים, אבל בגדול השורה התחתונה היא שהרבה סטרס זה לא טוב בשום מצב, ואם אתה במקרה פגיע יותר לסטרס, ואתה תחשף לסטרס מצטבר, אז יהיו בעיות של התנהגות, בעיות חברתיות, בעיות רגשיות, פסיכופתולוגיות. זה מה שכולנו יודעים על סטרס, דיברנו על זה הרבה אתמול, אוקיי? Okay? ויש הרבה מחקרים שכמו שאמרתי מראים שאכן חשיפה לסטרס מצטבר, בטח אם הוא מתחיל בעוברות, בגדול זה דבר לא טוב, אוקיי? Okay? אז עכשיו אני עוברת למודל השני, שהוא נקרא מודל ההתאמה, והמודל הזה כבר מתייחס למציאות בצורה יותר מורכבת, שיותר מהדהדת את העקרונות שלפיהם המוח שלנו מתנהל. המודל הזה בהחלט הוא מודל אבולוציוני או הישרדותי, והוא מודל שמבין שהתכנות העוברי הזה בסופו של דבר בא לשרת אותנו באיזושהי צורה. והמודל הזה אומר את הדבר הבא: קודם כל, אין דבר כזה מסלול התפתחות אופטימלי של המוח אחד. יש הרבה מאוד מסלולים התפתחותיים שיכולים להיות אופטימליים. מה שיקבע האם המוח שלי מתפתח בצורה אופטימלית או לא, זה עד כמה המסלול הזה מתאים לסביבה שאליה אני הולכת להיוולד. בסדר? אני אגיד את זה שוב פעם. יש המון המון מסלולי התפתחות אפשריים, אופטימליים של המוח, אף אחד מהם הוא לא יותר טוב מהאחר. מה שיקבע עד כמה המסלול הזה הוא אופטימלי בשבילי, ברמה האישית, זה עד כמה הוא מתאים את המוח שלי להתמודד עם הסביבה שאליה אני הולכת להיוולד. ופה כבר יש התחשבות במורכבות האדירה של סביבות התפתחותיות והבנה. שלא כל ילד נולד לתוך אותה סביבה התפתחותית. יש ילדים שנולדים לסביבות יותר טובות, יש ילדים שנולדים לסביבות פחות טובות, וזה אומר שכל אחד מהילדים האלה צריך מוח שמתפקד קצת אחרת, אוקיי? אז, אז יש פה בעצם הערכה למורכבות של המציאות שבה אנחנו חיים. מה שהמודל הזה בעצם אומר, זה שאותם תהליכים שהעובר נחשף אליהם בתוך הגוף של האימא, במרכאות, מספרים למוח העוברי לתוך איזה עולם הוא הולך להיוולד. בסדר? קוראים לזה לפעמים גם מודל חיזוי מזג אוויר. המוח הוא כמו מין חזאי של מזג אוויר, שהוא מקבל מידע מהגוף של האימא, ועל סמך זה הוא בונה את החזית לגבי העולם שאליו הוא הולך לצאת עוד כמה חודשים. והמוח בעצם מכין את עצמו לתפקד בצורה אופטימלית בעולם הזה. Okay, זאת אומרת, ההתאמה מתרחשת עוד לפני שהתינוק נולד. עכשיו, אם נחשוב על זה, זה מאוד הגיוני שילדים שנחשפים לסטרס ברחם, יש להם מערכות סטרס יותר אקטיביות, כי בעצם ברגע שהמוח העוברי נחשף לרמות גבוהות של קורטיזול, דרך הגוף של האימא, מה שהקורטיזול מספר למוח זה אתה הולך להיוולד לתוך עולם מסוכן. וכשאתה נולד לתוך עולם מסוכן, מערכת סטרס שהיא יותר רגישה ויותר ערנית היא יתרון. כי זה אומר שאני, יותר קל לי לשים לב לסכנות, אוקיי? ואני רוצה להגיד שכמובן זה לא מבטל את כל מה שדיברנו עליו אתמול. זה צריך להיות ברור שחשיפה כרונית לסטרס בטווח הארוך היא לא טובה, בסדר? היא פוגעת בנו בדרכים מאוד מאוד משמעותיות. אבל, וזה גם איזשהו עיקרון מאוד מאוד חשוב, שאפילו רשמתי לי לא לשכוח להגיד, כשאנחנו עובדים בתוך אה, מסגרת של סטרס, מה שחשוב זה הטווח הקצר ולא הטווח הארוך. כי סטרס זה אומר שאני במצב הישרדותי. סטרס זה אומר שיש איזושהי סכנה, וכשיש סכנה, אני לא יכולה לחשוב על מה יהיה בעוד עשרים שנה. אני צריכה לחשוב על איך אני מתמודדת עכשיו, כי אחרת, בעוד עשרים שנה אני כבר לא אהיה פה. בסדר? זה מובן? כן, מבינים את הסיפור? הזה? זה כמו שכש, שכשאני בשגרה, אני יכולה להרשות לעצמי כל חודש להכניס איזה סכום כסף לבנק ולחסוך לי לפנסיה כדי שעוד 30 שנה כשאני אפרוש, אני אוכל לחיות בנוחות. אבל אם עכשיו הבית שלי נשרף, אני לא יכולה לחסוך, אני חייבת לקחת את כל הכסף ולשקם את הבית שלי כדי שיהיה לי איפה לחיות, אפילו אם זה אומר שבעוד 20 שנה אני לא אוכל לצאת לפנסיה ואני אצטרך להמשיך לעבוד על גיל 90, בסדר? אז... כשהמוח מתמודד עם סטרס, הוא במובן מסוים זונח את ההשלכות לטווח הארוך, והוא מתמקד בטווח הקצר רק בשביל להישאר בחיים. ובמאמר הם אומרים, הסיפור הזה של מערכת סטרס ריאקטיבית במיוחד, בטווח הקצר היא משרתת אותי, כי היא עוזרת לי להיות יותר ערנית לסכנות. בטווח הארוך זה לא טוב, בטווח הארוך זה פוגע בבריאות שלי, כי אני נמצאת בסטרס כרוני. אבל כרגע זה לא משנה, כי אני בהישרדות. And I have to make the best of a bad job, or I have to make the best of a bad situation. זה מה שיש, ועם זה אני צריכה להתמודד. אז, אז זה לא טוב, אבל זה משרת אותי כרגע, בסדר? עכשיו, הפאנצ' ליין. ולכן הסיפור הזה נקרא מודל ההתאמה. מה שהמודל הזה בעצם אומר, זה שאם יש התאמה בין הסביבה העוברית לסביבה שאליה אני נולדת, כושר ההישרדות שלי יעלה. זאת אומרת, תאורטית, אם אני בעוברות נחשפת לרמות גבוהות של סטרס, ואני נולדת לעולם שיש בו הרבה סטרס, אני אמורה להתפתח בצורה יותר טובה לעומת ילד שבעוברות נחשף לסטרס, אבל הסטרס נגמר, וכשהוא נולד לעולם, הוא כבר נולד לעולם בלי סטרס. עכשיו, הדבר הזה הוא לחלוטין הפוך לאינטואיציה שלנו. אנחנו כל הזמן עובדים תחת ההנחה שאנחנו רוצים שיהיה כמה שפחות סטרס. אז נגיד שאישה בהיריון נחשפת לרמות גבוהות של סטרס, השאיפה היא שהסטרס הזה ייגמר, וכשהעובר ייוולד, הוא כבר ייוולד לסביבה שהיא לא סביבה לחוצה. התיאוריה הזאת טוענת שלא כך הדבר. היא אומרת, החשיבות של ההתאמה היא קריטית. ושוב פעם, אני אומרת, לטווח הקצר, עדיף לילד להיחשף לסטרס גם בעוברות וגם אחרי הלידה, מאשר להיחשף לסטרס בעוברות ולצאת לעולם נטול סטרס. עכשיו, כמובן שהשאיפה היא שתהיה התאמה חיובית, זאת אומרת שלא יהיה סטרס לא בעוברות ולא אחרי הלידה. אבל אם זה... כבר יש סטרס, עדיף שזה יהיה גם וגם, אוקיי? עכשיו, אני יודעת שזה נשמע... קצת מוזר, כי זה הולך נגד כל מה שמדברים איתנו כל הזמן. אני שוב פעם מזכירה, לעשות הפרדה בין הטווח הקצר לטווח הארוך. בטווח הקצר זה יתרון, בטווח הארוך זה פוגע בנו, ובשביל אה, לשכנע אתכם, אני אראה לכם שני מחקרים מעניינים שמדגימים, שלושה. שני מחקרים אני אראה לכם ואחד אני אדבר עליו, אה, שממחישים את זה, אוקיי? אז פה יש מחקר מ-2012. ואני מאוד אוהבת את השם של המחקר הזה, השם של המחקר הזה נקרא Pre-Scient Human Fetuses Thrive, זאת אומרת עוברים שרואים את הנולד מצליחים לשגשג, ומשחק מילים. ומה עשו אה, במחקר הזה? גייסו למחקר הזה 221 נשים אה, שהיו בהיריון, ואותן נשים לאורך ההיריון עשו להן ראיונות עומק ונתנו להן שאלונים ועקבו אחרי מה שקורה להן במהלך ההיריון וחילקו את הנשים האלה, לא את הנשים, עקבו אחרי הנשים במהלך ההיריון אחרי שהילד נולד, עקבו אחרי הילד למשך עוד, אני כותבת לי כדי שאני אשכח, כן, למשך עוד חצי שנה, בסדר? לא, למשך עוד שנה, אז עקבו אחרי ילד למשך עוד שנה, ואת הילדים שנולדו בעצם חילקו לארבע קבוצות, ואני אגיד לכם את הקבוצות לאט כדי שזה לא יבלבל. היו שתי קבוצות שאנחנו נקרא להן קבוצות ההתאמה. זאת אומרת, קבוצות שבהן או שהיה סטרס גם בעוברות וגם אחרי הלידה, או שלא היה סטרס לא בעוברות ולא אחרי הלידה, שפה הסטרס נבע מהעובדה שהאנשים האלה סבלו מדיכאון גם במהלך ההיריון וגם לאחר הלידה, שזה כמובן גורם סטרס, בסדר? אז בקבוצות של ההתאמה היו לי תינוקות שאו שאימא שלהם הייתה בדיכאון גם בהיריון וגם אחרי הלידה, או שהיא לא הייתה בדיכאון, לא בהיריון ולא אחרי הלידה. שתי הקבוצות האחרות היו הקבוצות שאנחנו נקרא להן הקבוצות של האי-התאמה. אז קבוצה אחת זו קבוצה שהיה סטרס בהיריון, האמא הייתה בדיכאון במהלך ההיריון, אבל הדיכאון עבר אחרי הלידה. אז זה בעצם סטרס בעוברות, בלי סטרס אחרי שהתינוק נולד. והקבוצה השנייה זה היה הפוך, לא היה דיכאון לאורך ההיריון, זאת אומרת אין סטרס בעוברות, אבל האמא פיתחה דיכאון אחרי הלידה, אז יש סטרס אחרי הלידה, בסדר? אז סך הכול אנחנו קובלים ארבע קבוצות, שתי קבוצות עם התאמה ושתי קבוצות עם אי התאמה. ועכשיו, כמו שאמרתי, בעצם עקבו אחרי התינוקות האלה לאורך שנה, ושלוש פעמים אה, באותה שנה עשו הערכה התפתחותית במדד שבוחן גם אה, התפתחות מנטלית וגם התפתחות אה, מוטורית. וזה מה שאנחנו רואות פה בגרפים. בעצם יש לנו, כל שורה זה נקודת זמן. אז השורה העליונה זה בדיקה בגיל שלושה חודשים, השורה האמצעית זה בדיקה בגיל חצי שנה, והשורה התחתונה זה בדיקה בגיל שנה, בסדר? אז שלושה חודשים, חצי שנה בשנה. העמודה השמאלית זה המדד של ההתפתחות המנטלית של התינוק. והעמודה הימנית זה התפתחות מוטורית. עכשיו, אם תסתכלו על הגרפים, אנחנו נסתכל על ההבדלים. זה לא מאוד בולט לעין, אבל ההבדלים האלה הם מובהקים סטטיסטית, אז אני אגיד שבגיל שלושה חודשים, הקבוצות של ההתאמה, שזה הקבוצה הזאת והקבוצה הזאת, התינוקות שם היו יותר גבוהים בהתפתחות המוטורית שלהם, לעומת הקבוצות של האי-התאמה. בסדר? אז אם לא נחשפת לסטרס בכלל, או אם נחשפת לסטרס גם בעוברות וגם אחרי הלידה, ההתפתחות המוטורית שלך הייתה יותר טובה, לעומת המצבים שבהם לא הייתה התאמה. אחרי זה בגיל חצי שנה, בשני המדדים כבר היו הבדלים. זאת אומרת, בקבוצות של ההתאמה הייתה גם התפתחות מוטורית יותר טובה, וגם התפתחות מנטלית יותר טובה. שוב פעם, תסתכלו תמיד, אנחנו משווים בעצם בין העמודות... הקיצוניות, שזה הקבוצות של ההתאמה, לבין העמודות הפנימיות, שזה הקבוצות שאין בהן התאמה. ובגיל שנה שרד רק ההבדל של ההתפתחות המנטלית. זאת אומרת, בגיל שנה לא היו הבדלים מבחינת התפתחות מוטורית בין הקבוצות, אבל מבחינת התפתחות מנטלית עדיין הקבוצות של ההתאמה היו סופיריור, היו בעצם יותר טובות מהקבוצות של האי-התאמה, אוקיי? Okay? והדבר הזה מראה לנו, שוב פעם, משהו שהוא מאוד לא אינטואיטיבי בשבילנו, שבסיטואציות מסוימות חשיפה לסטרס יכולה לשרת, בסדר? כי היא, היא תומכת בעצם בהתפתחות, uh, בהתפתחות יותר טובה. ושוב פעם, יש בזה איזשהו סוג של היגיון, שאם אני גדלה בסביבה עם סטרס ואני צריכה uh, להגיב מאוד מהר ולקלוט מאוד מהר מה קורה מסביבי, אני רוצה שההתפתחות המוטורית והמנטלית שלי תהיה קצת יותר מהירה, כדי שיהיה לי uh, יתרון. עכשיו, חשוב לי להגיד שכמובן, אנחנו לא יודעים מה קרה עם התינוקות האלה בסופו של דבר. יכול להיות שאם נחזור אליהם בגיל 20, אנחנו אז נראה באמת את הפגיעה החמורה של תינוקות שנחשפו לסטרס, גם בעוברות וגם אחרי הלידה. ואני שוב פעם חוזרת ואומרת, תמיד להפריד בין השפעות לטווח קצר, הישרדותי עכשיו, להשפעות לטווח רחוק, מה יקרה בעוד 20 שנה, ואז אנחנו בעצם נתחיל לראות את ה... נזקים ואת ההשפעות, ואני אומרת את זה כי הרבה פעמים כשאני מספרת לאנשים על המחקרים האלה, פעם באה אליי מישהי ואמרה לי שזה מאוד הפריע לה, כי זה כאילו שאני מעודדת אנשים לחשוף בכוונת הילדים שלהם לרמות גבוהות של סטרס, וזה כמובן לא הכוונה פה, <laughs> בסדר? אבל אנחנו רק רוצים להבין את ההיגיון שעומד מאחורי הדברים האלה. המחקר השני שאני אדבר עליו זה מחקר חדש יותר, זה מחקר שהתפרסם ב-2019, והמחקר הזה נערך בברזיל, ספציפית באיזושהי אה, עיר בברזיל בשכונה אה, מאוד מאוד קשה, שכונה של אנשים עם מעמד סוציו-אקונומי מאוד מאוד נמוך, ולא רק מעמד סוציו-אקונומי נמוך, אלא שכונה או קהילה שיש בה תרבות של אלימות, שיש אה, כנופיות ומרביצים אחד לשני ויורים אחד בשני ברחוב וכולי, ויש שם גם הרבה מאוד אלימות אה, בתוך המשפחה. אז מה שעשו במחקר הזה, גייסו למחקר הזה משהו כמו 120 אימהות שהיו בהיריון, ושוב פעם, עקבו אחריהן וחילקו את הילדים שנולדו לאימהות האלה לשלוש קבוצות. הקבוצה הראשונה זה ילדים שלא נחשפו לאלימות בכלל, לא במהלך ה... אלימות בתוך המשפחה, בסדר? לא במהלך ההיריון ולא אחרי הלידה, לא הייתה שם אלימות בתוך המשפחה. זה הקבוצה שבשקף, זה נקרא IPV מינוס. איי מינוס, אוקיי? הקבוצה השנייה זה ילדים שאימא שלהם חוותה אלימות במהלך ההיריון מצד בן הזוג, זאת אומרת, בן הזוג היה מכה אותה, אלימות פיזית, בן הזוג היה מכה אותה במהלך ההיריון, אבל הדבר הזה הפסיק אחרי הלידה מכל מיני סיבות. אז, אז יש לנו בעצם חשיפה לסטרס במהלך ההיריון, ואין חשיפה לסטרס אחרי ההיריון, לפחות סטרס בתוך המשפחה. והקבוצה השלישית, שהיא מופיעה פה כ-IPV פלוס בכחול, אה, סליחה, רגע, לא, לא, אני אתקן את עצמי, סורי, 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 זה קצת מבלבל הכותרות האלה. ה-IPV פלוס באדום זה חשיפה, אה, חשיפה לאלימות גם בהיריון וגם אחרי הלידה. לא. בסדר? אז, אז אדום. זה בעצם קבוצת ההתאמה, זה חשיפה לאלימות גם במהלך ההריון וגם אחרי הלידה, זאת אומרת, בן הזוג המשיך להרביץ לאימא גם אחרי הלידה, ובכחול זה ילדים שנחשפו לאלימות בתוך המשפחה רק אחרי הלידה, זאת אומרת, כשהאישה הייתה בהריון הבן זוג לא הרביץ לה, אבל אחרי שהילד נולד הוא כן הרביץ לה, אז בעצם האדום זה קבוצת ההתאמה, והכחול זה הקבוצה של האי-התאמה. ומה שאנחנו רואים פה בגרף, זה את הסיכון של הילדים ששייכים לאותן שלוש קבוצות לפתח כל מיני הפרעות פסיכיאטריות, כמו דיכאון ו-PTSD, בעיות התנהגות וכולי, ואני רוצה להפנות את תשומת לבכם לשני הגרפים בצד שמאל, הגרף של הדיכאון והגרף של ה-PTSD. ככל שהבר יותר גבוה, זה אומר שיש יותר סיכון לפתח את ההפרעה הזאת, ואפשר לראות שהקבוצה של האי-התאמה, זאת אומרת, אלה שנחשפו לאלימות רק אחרי הלידה, הסיכון שלהם היה הכי גבוה, רואים שהבר הכחול הוא הכי גבוה וזה מובהק סטטיסטית. אלה שנחשפו לאלימות גם בהיריון וגם אחרי הלידה, שוב פעם, שבן הזוג הרביץ לאימא גם בהיריון וגם אחרי הלידה, הם לא שונים מילדים שלא נחשפו לאלימות בכלל, אוקיי? Okay? עכשיו, שוב פעם, יש פה משהו מאוד מוזר, כן? אנחנו אומרים, זה ילדים שנחשבים לרמות גבוהות של אלימות, שהרביצו לאימא שלהם גם במהלך ההיריון וגם אחרי זה כשהם היו ילדים קטנים, הם היו בבית כשאבא היה מרביץ לאימא, והנה בכל זאת הדבר הזה איכשהו נתן להם איזושהי חסינות, איזשהו מקדם הגנה מפני, מפני מחלות פסיכיאטריות. ופה שוב פעם, צריך תמיד לזכור לתוך איזה סביבה הילדים האלה אה, נולדים. ואני אגיד, זה לא מופיע פה בגרף, אבל אחד הדברים שהחוקרים הראו במחקר הזה, זה שהילדים האלה, אמנם הסיכון שלהם לפתח מחלות פסיכיאטריות היה יותר נמוך, אבל אה, היו להם כל מיני בעיות אה, רגשיות וחברתיות שקשורות ל, למשל לאמפתיה יותר נמוכה. באיזשהו סוג של קהות רגשית, זאת אומרת, איזשהו סוג של אדישות כשהם נחשפו לכל מיני אירועים של אלימות. ופה שוב פעם, הסביבה היא מאוד חשובה, כי אם תחשבו על זה, ילד שגדל לא רק בבית עם אלימות, אלא הוא גדל בקהילה אלימה, זה ילד שכשהוא יורד לרחוב הוא רואה כנופיות, הוא רואה אלימות, יכול להיות שהוא עצמו סובל מאלימות כי מרביצים לו. לא. במצבים כאלה, איזשהו סוג של קהות רגשית ואמפתיה יותר נמוכה זה משהו שיכול להגן עליך מפני מה שקורה מסביבך. כמובן שאם לוקחים ילדים כאלה ומוציאים אותם לסביבות יותר נורמטיביות, שבהן אין אלימות, אז התכונות האלה פתאום הופכות להיות בעייתיות, כי פתאום זה ילד שהוא לא אמפתי, וזה ילד שהוא מאוד כהה, כהה בק"ק כן, מבחינה רגשית. אז אנחנו בחברה הנורמטיבית שאין בה אלימות ברמות גבוהות, אנחנו אומרים אוי אוי אוי, זה איום ונורא, כן? מה זה הילד הזה שהוא לא מבין שאחרים סובלים וכולי? אבל כשהילד הזה יושב, חי בתוך עולם שרווי באלימות, הדברים האלה דווקא יכולים לעזור לו, כי הם יכולים לעזור לו למשל להתקדם ולהפוך להיות ראש הכנופיה. ואז הסיכוי שמישהו ירביץ לו הולך ויורד. בסדר? עכשיו שוב פעם, לאורך זמן אנחנו לא שואפים שילדים ינהלו כנופיות פשע, אבל אם ילד חי בתוך עולם של אלימות, זה מגן עליו, בסדר? אז תשים לב לדברים האלה. הדבר האחרון שאני אספר לכם עליו בהקשר הזה, זה בעצם אה, מחקרים שהיום הם כבר די מפורסמים, שמסתכלים על הנושא של סטרס, אבל לא מהמקום של הסטרס הפסיכולוגי כתוצאה מחשיפה לאלימות או משהו כזה, אלא יותר ממקום של סטרס תזונתי, אה, שהאימא פשוט... לא היה לה מספיק אוכל במהלך ההיריון, והמחקרים האלה בעצם הם מחקרי אורך שעקבו אחרי אנשים לאורך 30, 40, 50, 60 שנה, כשמדובר בעצם באוכלוסיות שהיו עוברים בזמן מלחמת העולם השנייה. בסדר? אנשים שהיו עוברים בזמן מלחמת העולם השנייה, אז היום או שהם כבר אנשים מאוד מאוד מבוגרים, או שהם כבר לא בחיים, וזה מחקרים שנערכו בשנות ה-70 וה-80 וה-90 וכולי. ואני רוצה אה, ככה לעשות השוואה בין שתי אוכלוסיות. האוכלוסייה הראשונה זה אנשים שבזמן מלחמת העולם השנייה הם היו עוברים בהולנד בשנים 44-45. והאוכלוסייה השנייה זה אנשים שבזמן מלחמת העולם השנייה הם היו עוברים. בלנינגרד -Lening בין השנים 41' ל-44'. עכשיו, שתי האוכלוסיות האלה נחשפו לרעב קיצוני. בהולנד בשנים 44'-45', הנאצים בעצם חסמו אספקה של מזון לאזורים הצפוניים של הולנד, ואנשים שגרו באזורים הצפוניים של הולנד ממש סבלו מרעב קיצוני. אנשים, סליחה על הטור אבל היו מתים ברחובות מרעב. וזה קיבל את השם חורף הרעב בהולנד, The Dutch Hunger Winter. ולנינגרד כמובן היה שם מצור, הם היו הרבה מאוד שנים במצור, וגם שם לא היה אוכל, ואנשים סבלו מרעב חריף. עכשיו עקבו אחרי העוברים האלה שאחרי זה כמובן נולדו והפכו לאנשים בוגרים. ומה ששמו לב זה לתופעה מעניינת. אותם אנשים שהיו עוברים בהולנד, כשהם הפכו להיות אנשים בוגרים, בני 40, 50, 60, 70, היו בסיכון מאוד מאוד גבוה לפתח אה, הפרעות מטאבוליות כמו השמנת יתר וסכרת ומחלות של כלי דם. אנשים שהיו עוברים בזמן המצור בלנינגרד, אצלם לא ראו את התופעות האלה. זאת אומרת, הם המשיכו להיות בריאים לאורך כל החיים וגם לתוך הזקנה. וניסו להבין את ההבדל, למה אלה שהיו בהולנד ונחשפו לרעב בעוברות פיתחו כאלה בעיות, ואלה שהיו בלנינגרד לא פיתחו כאלה בעיות. וגם פה המפתח לתעלומה היה הסביבה שלאחר הלידה, והסיפור של ההתאמה. ילדים שהיו עוברים בהולנד, אז בזמן העוברות היה רעב כבד, אבל כשהם נולדו המצור נגמר תוך כמה חודשים, וגם מלחמת העולם השנייה נגמרה, והולנד הפכה להיות חברת שפע. זאת אומרת, האנשים האלה בעוברות היו במצב של חסך תזונתי, והם נולדו לתוך חברה של שפע. האנשים בלנינגרד, במהלך העוברות גם כן, גדלו בסביבה של חסך תזונתי, ורוסיה אחרי מלחמת העולם השנייה, במשך הרבה שנים הייתה אחרי זה במשבר כלכלי, אז האנשים האלה המשיכו בעצם גם אחרי הלידה לחיות במצב של רעב. וזה מה שמסביר את ההבדל. עכשיו, שוב, אם תחשבו על זה מבחינת התכנות העוברי, אז אם כעובר אתה לא מקבל מספיק מזון, מה המוח לומד על העולם שבחוץ? המוח לומד שהוא הולך להיוולד לתוך עולם שבו מזון זה משאב מאוד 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 יקר, ויש שינויים תזונתיים שגורמים לגוף להיות מאוד מאוד קמצן ולבזבז אנרגיה וקלוריות. אז ממש שינויים מטאבוליים, שהם אחרי זה הופכים להיות סיכון להשמנת יתר, כי אם יש לי שינויים מטאבוליים שבהם הגוף שלי לומד להחזיק כל קלוריה ולא לשחרר, אז אחרי זה אם אני כאדם בוגר אוכלת כרגיל, מבחינת הגוף שלי זה המון המון מזון ואני אהיה יותר בסיכון להשמנת יתר בסכרת. אז במקרה שאין התאמה, זה לא משרת אותי. במקרה שיש התאמה ואני באמת נולדת לתוך עולם שיש בו חסך מזון, הדבר הזה דווקא יכול לתמוך בבריאות שלי. בסדר? וגם פה המפתח הוא הרבה פעמים שינויים אפיגנטיים, כי אפיגנטיקה גם מאוד מאוד משפיעה על, על תהליכים מטאבוליים, והיא גם מאוד מושפעת מתזונה. בסדר? אוקיי, אנחנו עוברים למודל השלישי. והמודל הזה נקרא מודל הרגישות לקונטקסט. אז אני רגע רק אעשה סקירה מהירה, כי דיברתי הרבה, אז אני רק אזכיר. המודל הראשון היה אה, בעצם מודל הסטרס המצטבר, שאמר, הרבה סטרס זה לא טוב, זה מסיט את המוח ממסלול ההתפתחות אופטימלי וזה פוגע. המודל השני, מודל ההתאמה, אומר, יש כל מיני מסלולי התפתחות אופטימליים, מה שחשוב זה ההתאמה בין הסביבה העוברית לסביבה שלאחר הלידה. כשיש התאמה זה משרת אותי, כשאין התאמה זה פוגע בי. מודל הרגישות לקונטקסט הוא קצת דומה, אבל הוא מוסיף עוד איזשהו טוויסט, uh, ומה שהמודל הזה בעצם אומר, או למודל הזה יש שלוש הנחות יסוד. ההנחה הראשונה, ואני מקריאה פה מהשקף, הבדלים בין אישיים בעוצמה של תגובת הסטרס ישפיעו על הרגישות שלי לסביבה. וזה יכול או לשרת אותי או לפגוע בי. ומה המודל הזה אומר? המודל הזה אומר ילדים שיש להם מערכת סטרס שהיא יותר ריאקטיבית, הם יהיו רגישים יותר להשפעות הטובות של סביבה חיובית, אבל הם גם יהיו רגישים יותר להשפעות הרעות של סביבה שלילית. ולכן הם מעדיפים להשתמש במונח רגישות לקונטקסט מאשר... מערכת סטרס ריאקטיבית. הם אומרים, זה, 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 זה לא נכון להמשיג את זה כמערכת סטרס שהיא ריאקטיבית מדי, כי זה ישר מתייג את זה כמשהו שלילי, אלא יותר נכון להגיד שהמערכות, המערכות הדריכות של הילדים האלה, הן פשוט יותר ערניות למה שקורה בסביבה. ושוב פעם, אם הסביבה היא סביבה טובה, זה משרת אותי, כי אני ממצה יותר את הגירויים החיוביים שאני נחשפת אליהם, כי אני יותר ערנית אליהם. אבל אם הסביבה היא סביבה שלילית, זה פוגע בי, כי אני יותר רגישה כמובן להשפעות השליליות. ההנחה השנייה של המודל אומרת שחוויות החיים בעצם כל הזמן מכווננות את, ה... את, ה... את, ה... את איך שאני מגיבה לעולם. ושוב פעם, הדבר הזה מתחיל בעוברות, אז עוד פעם, בזמן העוברות המוח מקבל איזושהי תחזית לגבי הסביבה החיצונית, אבל בשונה מהמודל הקודם של האי-התאמה, מה שנטען פה זה שגם אם הילד נולד ויש איזושהי אי-התאמה בין מה שהיה בעוברות לבין מה שקורה אחרי הלידה, הוא יכול להסתגל, אוקיי? Okay? הוא יכול להסתגל, יש פה פלסטיות. Um, ובעצם מה שיקבע, או, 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 או מי שיהיה הכי מסתגל, מי שיהיה הכי אדפטיבי לשינויים בין הסביבה העוברית לסביבה שאחר הלידה, זה אותם ילדים שהם יותר רגישים לקונטקסט. זאת אומרת, ילדים שהרגישות שלהם לקונטקסט היא יחסית נמוכה, זה פחות ישפיע עליהם אם יש איזושהי התאמה בין הסביבה העוברית לסביבה שלאחר הלידה. הם כאילו יותר אדישים למה שקורה מסביבם. הילדים שהם יותר רגישים הם אלה שיהיה להם את פוטנציאל הפלסטיות הגבוה ביותר בגלל שהם יותר מגיבים למה שקורה מסביבם, והם מדברים בעצם על ילדים שיש להם עוד דפוס תגובה רגיש, שאלה אותם ילדים שמתפתחים בסביבה חיובית, או דפוס דרוך, שזה אותם ילדים שמתפתחים בסביבה שלילית. אז רגיש זה במובן החיובי, שאני רגישה, אני שמה לב להשפעות הטובות. ודרוך זה במובן השלילי, שאני יותר ככה מכוונת להשפעות השליליות, אם אני גדלה בתוך סביבה שהיא סביבה אה, יותר שלילית. בסדר? אז הטענה של המודל היא ברורה. אוקיי, בגדול המודל אומר, היכולת להתאים את עצמי לסביבה נמשכת כל הזמן. שוב פעם, גם אם, גם אם יש איזשהו חוסר התאמה בין מה שקרה בעוברות למה שקרה אחרי הלידה, אני אוכל להתמודד עם זה, אבל אני אתמודד עם זה בצורה טובה רק אם אני אהיה רגישה לקונטקסט. וזה אומר שיש לי מערכות סטרס שהן קצת יותר פעלתניות, אוקיי? עכשיו, אתם יכולים לחשוב על זה בהקשר של טמפרמנט של ילדים, שילד דרוך, למשל, זה ילד שהוא יהיה ילד, נגיד, שבוכה נורא נורא בקלות, ושכל דבר קטן מעצבן אותו וכולי. וילד רגיש יהיה למשל ילד שהרבה יותר, נגיד, מעורב עם ההורים כשהם באים לשחק איתו, שהוא יותר חיוני, שהוא יותר חוקר את הסביבה. וכאמור, הרבה פעמים זה יהיה מושפע מהסביבה אה, שבה הוא מתפתח. בהקשר הזה אני מראה לכם מחקר אחד, מחקר שהתפרסם ב-2013, והמחקר הזה בעצם השתמש במדד שנקרא RSA. RSA זה ראשי תיבות של רספירטורי סינוס אייריתמיה. זה בעצם איזשהו מדד פיזיולוגי שאנחנו יודעים היום שהוא מייצג רגישות לקונטקסט. אני אסביר מה זה בקצרה, רק שזה לא יישאר באוויר. רספירטורי סינוס אייריתמיה זה בעצם השינוי בקצב הלב שמתרחש כשאני מכניסה אוויר פנימה, לעומת שאני מוציאה אוויר החוצה. בסדר? אז אנחנו יודעים שכשאנחנו שואפים אוויר פנימה, קצב הלב עולה, הוא נהיה קצת יותר מהיר, זה מה שרואים פה מימין. וכשאנחנו נושפים את האוויר החוצה, קצב הלב קצת יורד. אז זה אומר שקצב הלב שלנו לא כל הזמן קבוע, לא, הוא משתנה, הוא קצת יותר מהיר והוא קצת יותר איטי, קצת יותר מהיר והוא קצת יותר איטי. ילדים שהשונות הזאת אצלם היא יותר משמעותית, זאת אומרת שיש יותר הבדל בקצב הלב בין השאיפה לשאיפה, זה ילדים שאנחנו נגיד שיש להם RSA גבוה, וזה מחקרים מראים שזה באמת מדד פיזיולוגי של רגישות לקונטקסט. זאת אומרת, זה ילדים שהם יותר מגיבים לסביבה שלהם גם מבחינה פסיכולוגית, מוטורית, חושית וכולי. ומה ש... עשו במחקר הזה זה בעצם, שוב פעם, לגייס 87 דיאדות, זאת אומרת 87 זוגות של אימהות וילדים, שספציפית פה הסתכלו על אימהות בסיכון לאימהות לא כל כך טובה, גם כי זה היה אימהות שגדלו, שהיו מרקע סוציו-אקונומי נמוך, וגם אימהות צעירות, הרבה מהן ללא בני זוג, שאנחנו יודעים שהרבה פעמים זה גורמים שמנבאים הורות שהיא לא כל כך אופטימלית. ובעצם הסתכלו על המדד הזה של ה-RSA באותם תינוקות בגיל חמישה חודשים, כשהילדים האלה היו בני חמישה חודשים. ורצו לראות האם המדד הזה יכול לנבא הופעה של בעיות התנהגות בגיל 17 חודשים. זאת אומרת, אני, בגיל חמישה חודשים אני מודדת את ה-RSA, ואני שואלת האם כשאני אחזור לתינוקות האלה בגיל 17 חודש, אני אוכל להשתמש במדד הזה בשביל כאילו לנחש מראש מי מהם בגיל 17 חודשים יהיו לו כבר uh, בעיות התנהגות? ומה שעוד בדקו זה את סגנון ההתקשרות, וחילקו בעצם את חלק מהילדים במדגם. היו שם הרבה ילדים שהייתה להם התקשרות בטוחה, אנחנו לא רואים אותם פה, אבל כן שלפו מתוך המדגם הזה את ה... סליחה, אנחנו כן רואים אותם פה. יש פה בעצם השוואה בין קבוצה של ילדים שיש להם התקשרות בטוחה לבין קבוצה של ילדים שהם עם התקשרות שהיא disorganized, התקשרות שהיא לא מאורגנת, שזה נחשב לסגנון התקשרות שהוא לא טוב. אז אני אסביר בעצם מה רואים פה בגרף. הקו השחור הרציף זה ילדים שיש להם RSA נמוך, זאת אומרת זה ילדים שהרגישות שלהם לקונטקסט היא נמוכה. הקו המקווקו זה ילדים שיש להם RSA גבוה, זאת אומרת שיש להם רגישות לקונטקסט שהיא גבוהה, ואנחנו רואים פה את הקבוצה של ההתקשרות הלא מאורגנת לעומת הקבוצה של ההתקשרות הבטוחה. עכשיו תשימו לב שאם אתה ילד שיש לו RSA נמוך, זאת אומרת, אתה ילד שהוא יחסית לא רגיש לקונטקסט, אתה פחות מגיב למה שקורה מסביבך, זה לא כך משנה אם יש לך התקשרות בלתי מאורגנת או התקשרות בטוחה, זה לא משפיע על הסיכוי שתפתח בעיות התנהגות. אם אנחנו מסתכלים על הילדים שיש להם RSA גבוה, זאת אומרת, ילדים שהם יותר רגישים למה שקורה מסביבם, אנחנו רואים שאותם ילדים, אם הם גדלו בסביבה של התקשרות בטוחה, יש להם פחות בעיות התנהגות ביחס לממוצע, וילדים שגדלו בסביבה התקשרותית לא טובה, יש להם יותר בעיות התנהגות ביחס לממוצע. זאת אומרת, המדד הזה של ה-RSA מנבא את הסיכון לפתח בעיות התנהגות, אבל רק כתלות בסגנון התקשרות. אז זה שיש לך RSA גבוה, זה לא יעזור לי לדעת אם יהיו לך או לא יהיו לך בעיות התנהגות. זאת אומרת, המדד הזה של הרגישות לקונטקסט, הוא, הוא יכול לתת לי מידע על איך תתפתח רק אם אני אדע באיזה קונטקסט אתה גדל. אז שוב פעם, אם הרגישות שלי לקונטקסט היא גבוהה, ואני בסביבה התפתחותית טובה, יש לי התקשרות בטוחה, אני אשגשג, יהיו לי פחות בעיות התנהגות. אם אני רגישה לסביבה ואני גדלה בסביבה שהיא לא אופטימלית, שזה אומר שיש לי התקשרות לא בטוחה, אז זה דווקא יפגע בי. בסדר? הקונספט הזה הוא ברור? ופה כמובן ההנחה היא, וזה משהו שאין לנו במודלים, במודלים הקודמים, זה שאם אני אקח את הילדים האלה ואני אשנה להם את הסביבות את ההתפתחותיות, אני אוכל לתקן, בסדר? אז אם אני אקח את אותם ילדים שגדלו בתוך התקשרות לא בטוחה, ואני אעביר אותם לסיטואציה של התקשרות בטוחה, דווקא ה-RSA הגבוה שלהם יהפוך להיות יתרון. בסדר? אוקיי, okay. אז אני עוצרת רגע, אני יודעת שיש פה קונספטים שהם קצת מורכבים, בגלל זה ניסיתי ככה להביא את השורות התחתונות, להבין את ה... שנוכל להבין את העקרונות שמנחים אותנו פה, אז רק לראות אם יש שאלות. רגע, מישהו כותב לי בצ'אט. שואלים אותה אם השינויים האפיגנטיים הפיכים? התשובה היא כן. אני, אנחנו תכף ממש נסתכל על מחקרים שמראים את זה. אוקיי, אז בזמן שנשאר לי, אני עוברת לדבר על תקופת הילדות. יש לי איזושהי תחושה שאנחנו לא נספיק להגיע לגיל ההתבגרות, אבל לא נורא. אני רוצה לדבר על תקופת הילדות. תקופת הילדות, גם היא כמובן מאופיינת בפלסטיות מוחית עצומה. אנחנו נראה גידול מאוד מאוד מהיר בכמות הסינפסות במוח. כשהמשימה ההתפתחותית הכי חשובה בגיל הזה, זה כמובן ללמוד מאוד מהר על העולם ועל עצמי ועל אנשים אחרים, כי אני כל הזמן נחשפת בעצם לגירויים חדשים, אני כל הזמן חוקרת את הסביבה. עכשיו, אנחנו מבינים שאחד הגירויים הכי חשובים בחייהם של ילדים בגיל הינקות, זה המטפלים העיקריים שלהם, הדמויות המשמעותיות שבעצם מתווכות לילד את העולם שסביבו, ופה יש המון המון דגש על מערכת ההתקשרות. בסדר? הזכרתי הרגע את ההתקשרות, אז פה אנחנו ממש נשים דגש על הנושא הזה של התקשרות, כי אנחנו בעצם מבינים שמערכת ההתקשרות, אחד התפקידים הכי חשובים שלה בילד זה ויסות של סטרס. בינקות, המערכות של ויסות סטרס במוח הן מאוד מאוד לא בשלות, וכמובן תינוקות לא יכולים לווסת סטרס באופן עצמאי. והם תלויים לחלוטין בדמות ההתקשרות שתבוא ותרגיע אותם במצבים של מצוקה. ולכן, אם יש התקשרות שהיא לא אופטימלית, הילד בעצם מאבד את הכלי העיקרי שלו לויסות סטרס, ו... נחשף לרמות גבוהות של סטרס eh, במהלך הינקות. עכשיו, כמובן שבינקות יש עוד גורמי סטרס אחרים. אני שמה דגש על ההתקשרות, כי אנחנו מבינים היום שההשפעות של סטרס שנובע מבעיות בהתקשרות הן הרבה יותר הרסניות מהשפעות של סטרס מסוגים אחרים. ואני אומרת את זה ברמת כותרת, כשעושים למשל מחקרים ובודקים התפתחות של ילדים שנחשפו לאירועי סטרס בינקות, ומשווים למשל בין אירועים כמו הורה, מתעלל או מזניח, לבין אירועים כמו חשיפה לאסון טבע, שזה גם סטרס, הטראומה בהתקשרות, ההשפעה שלה תהיה הרבה יותר הרסנית. וזה שוב פעם, בדיוק בגלל שהתפקיד הזה של מערכת ההתקשרות הוא תפקיד כל כך חשוב, וזה יוצר איזשהו פילטר שמגן על התינוק מפני השפעות לא טובות של סטרס. ואם אין את הפילטר הזה, אתה בבעיה. אם יש את הפילטר הזה, גם אם אתה עובר אסון טבע, שזה לא אירוע טוב, אבל אתה עובר אסון טבע, אבל יש לך את הפילטר הזה בדמות של התקשרות בטוחה, יש לך עמידות. בסדר? אז זה חשוב. עכשיו, אני הולכת לדבר על מחקרים בחולדות, בגלל שיש פה כל מיני פרוצדורות שאי אפשר לעשות אותן בבני אדם, אבל... אני רוצה להגיד שהתופעות האלה שאנחנו נראה בחולדות הן תופעות שאנחנו יודעים שהן קיימות גם בבני אדם, לא בדיוק באותה צורה במאה אחוז, אבל העקרונות הביולוגיים הם דומים, ולמעשה המחקרים האלה בחולדות תכננו אותם על סמך כל מיני ממצאים קורלטיביים בבני אדם, שעכשיו אנחנו הולכים ורוצים לחפש את המנגנון שמסביר אותו. אז סדרת המחקרים הראשונה שאני אדבר עליה, זה סדרת מחקרים שבעצם ממש בוחנת איך המאפיינים של הטיפול ההורי בינקות מעצבים את תגובת הסטרס של הצאצאים לטווח הרחוק. מחקרים אלה נעשו על ידי חוקר בשם מייקל מיני. חלקם יותר חדשים, חלקם פחות חדשים, אבל מחקרים מאוד בולטים בתחום, אז אני רוצה לדבר עליהם. ומה שמייקל מיני עשה זה את הדבר הבא, הוא לקח חולדות שהיו בהיריון, חיכה עד שהחולדות האלה ימליטו, ואז בעצם חילק את החולדות האלה לשתי קבוצות, קבוצות של אימהות יותר טובות וקבוצות של אימהות פחות טובות, בסדר? עכשיו חולדות לא צריך ללמד אותן להיות אימהות, ההתנהגות הזאת באה להן באופן טבעי, ויש גם איזושהי שונות. יש חולדות שבאופן טבעי עם אימהות יותר מטפחות, ויש חולדות שבאופן טבעי עם אימהות פחות מטפחות. איך בודקים את זה? בודקים את זה על ידי שתי התנהגויות שרואים אותן פה. מצד ימין, מה שכתוב LG, זה ליקינג אנד גרומינג. כמה זמן האימא חולדה מבלה בללקק ולנקות את הגור שלה. זה ביטוי של התנהגות אימהית מאוד מטפחת. כי זה משהו שמאוד מפחית סטרס. דרך אגב, בדיוק כמו בתינוקות אנושיים, זה הכוח של המגע, אני לא צריכה להסביר לכם כמה מגע חשוב לילדים, בסדר? אז זה המגע, וגם יש פה איזושהי גריעה חושית שעוזרת להתפתחות החושית של הצאצאים. ההתנהגות השנייה זה התנהגות שנקראת ABN, Arched back nursing. זה בעצם הנקה של הגורים כשהאימא עומדת על ארבע הרגליים והיא מרימה את הגב שלה כלפי מעלה. ומקמרת אותו. זה נחשב להתנהגות אמאית מאוד מטפחת, כי בצורה הזאת הגורים יותר קל להם להגיע לפטמות, ואז הם מקבלים יותר אוכל. עכשיו, זה חשוב, כי חולדה ממליטה בממוצע בין עשרה לעשרים גורים, אז ככל שיותר קל להם להגיע לפטמות שלהם, הם פחות צריכים להילחם אחד עם השני, בסדר? אז, אז הוא בעצם ישב... הסתכל על האימהות האלה וממש קודד את ההתנהגות וחילק אותן לשתי קבוצות, אימהות יותר מטפחות, אימהות פחות מטפחות. מעבר לזה הוא לא עשה כלום, הוא לא התערב, הוא לא הפריע, שום דבר, אוקיי? עכשיו הוא בעצם חיכה עד שהגורים האלה יגדלו, בסדר? בגיל שלושה שבועות מפרידים אותם מהאימא, חולדות בגיל שלושה שבועות כבר באופן טבעי מתנתקות מהאימא שלהם. חיכה עד שהם יגדלו, החולדות האלה הגיעו לגיל... תשעה חודשים, שנה, הן כבר חולדות בוגרות לחלוטין, ואז הוא בעצם הכניס אותן לסיטואציה לא מוכרת, שעבור חולדה זה הרבה פעמים סיטואציה של סטרס, והוא בדק איך החולדות האלה יגיבו, והאם השאלה איך אימא שלך טיפלה בך כשהיית גור קטן, תשפיע על איך אתה מתמודד עם מצב לא מוכר בבגרותך. אז מה שהוא בעצם עשה, הוא לקח והוא שם אותם בתוך, נגיד הוא עשה להן מבחן התנהגותי, שנקרא אופן פילד. אופן פילד זה אני לוקחת חולדה, אני שמה אותה בתוך כלוב מאוד גדול, שהוא מאוד מואר, ואני בודקת איך היא מגיבה. עכשיו, הסיטואציה הזאת, מצד אחד היא סיטואציה מסוכנת, כי החולדה יכולה להיות פגיעה לכל מיני חיות אחרות שבאות לטרוף אותה. מצד שני, זו גם סיטואציה שמעודדת חקרנות, כי יכול להיות שיש פה אוכל, או מים, אוקיי? Okay? אז... בעצם החולדה בסיטואציות היא קצת בהתלבטות, האם היא הולכת להתחבא כדי שלא יטרפו אותה, או שהיא הולכת לחקור את הסביבה, לוודא אולי יש שם איזה אוכל טעים או משהו. Mm -hmm. וככל שחולדה היא יותר בסטרס, ככה אנחנו נצפה שהיא תלך לפינה ותתכדרר ולא תזוז, כי היא תפחד. וככל שחולדה היא פחות בסטרס, היא תהיה יותר חוקרת, אוקיי? Okay? ומה שהראו פה זה שהחולדות שגדלו אצל אימהות מטפחות היו הרבה יותר חקרניות. הברים האלה זה ברים שמייצגים התנהגות של חקרנות. היי, זה אימהות יותר טובות, ואתם רואים שהצאצאים של האימהות הטובות יותר היו הרבה יותר חקרנים, הסתובבו הרבה יותר בקופסה, פחות מבחינה התנהגותית, הפגינו פחות סטרס. אם אני מקבילה את זה לילדים, אז שוב פעם, תחשבו על ילד שיש לו התקשרות בטוחה. מה אנחנו אומרים על התקשרות בטוחה? התקשרות בטוחה זה בסיס בטוח שממנו אני יוצא לחקור את העולם, ואני יודע שאם יקרה משהו, תמיד יהיה לי לאן לחזור. אז ילדים עם התקשרות בטוחה הם ילדים הרבה יותר חקרניים, הרבה יותר סקרנים, הרבה יותר פתוחים לעולם. אם ההתקשרות שלי היא לא בטוחה, כי קיבלתי טיפול הורי פחות טוב, חוויתי את העולם כמקום מסוכן, אין לי תחושה של בסיס בטוח, ואם אין לי בסיס בטוח אני לא אס כי אף אחד לא ישמור עליהם, בסדר? אותו דבר בחולדות. עכשיו, מה שעוד עשו פה במחקר זה לא, לא להסתפק רק בהתנהגות, אלא בעצם הסתכלו גם על התגובתיות הפיזיולוגית ומדדו לחולדות האלה רמות של קורטיזול, והראו שאותן חולדות שגדלו אצל אמהות מטפחות, רמות הקורטיזול שלהן היו יותר נמוכות בתוך הסיטואציה, זאת אומרת שגם ברמה הפיזיולוגית מערכת הסטרס שלהן הייתה יותר רגועה. ציר ה-HPA יותר מבוסת. והדבר האחרון זה הסיפור של האפיגנטיקה. בדקו האם אצל אותן חולדות היו שינויים אפיגנטיים, והם הראו שבעצם בהחלט חלו שינויים אפיגנטיים שקשורים לקולטני קורטיזול בהיפוקמפוס. זאת אומרת, אלה שגדלו אצל האימהות המטפחות, בגלל שינוי אפיגנטי היו להם יותר קולטני קורטיזול בהיפוקמפוס. ולמה הדבר הזה בעצם משרת אותם, ופה אני רגע מתחברת למה שדיברנו אתמול, קולטני קורטיזול בהיפוקמפוס הם חיוניים למשוב השלילי שהזכרתי אתמול, שעוזר לנו לווסת את תגובת הסטרס. אז ככל שיש לי יותר קולטני קורטיזול בהיפוקמפוס, ככה אני יותר יעילה בביסות של סטרס, ולכן בסופו של דבר זאת תוצאה שהיא תוצאה רצויה. בסדר? אז גם ברמה ההתנהגותית, גם ברמה הפיזיולוגית, גם ברמה האפיגנטית, אנחנו רואים פה שינויים ארוכי טווח שנעוצים בטיפול ההורי שקיבלתי בינקות. עכשיו שוב פעם, מבחינת חולדה, חולדה בת שנה היא בוגרת לחלוטין, זה כמו בן אדם שבגיל 50 או 60 עדיין יש בו מאפייני התנהגות ומאפיינים פיזיולוגיים שיושבים על החוויות ההוריות שהוא עבר כשהוא היה בן שנה. בסדר? צריך להבין את הכוח של התהליכים האלה. זה תהליכים ארוכי צווח שיכולים לעצב אותנו ממש לשנים ארוכות. עכשיו, אני לא מראה לכם את זה פה, ואני גם הולכת לדלג על כמה שקפים, כי אני רוצה להגיע לעוד סדרה מעניינת של מחקרים, אבל מייקל מיני הראה שהדברים האלה הם הפיכים, בהתייחס למה ששאלו אותי, האם שינויים האפי הם הפיכים. והוא הראה את זה דרך מחקרי אימוץ, עד כמה שזה נשמע מוזר. הוא, הוא לקח, הוא, הוא חזר שוב פעם על הניסוי עם חולדות חדשות. הוא לקח בעצם גורים מהאימהות המטפחות והעביר אותם לאימהות הלא מטפחות. הוא לקח גורים מהאימהות הלא מטפחות והוא העביר אותם לאימהות המטפחות. הוא הראה שמה שקבע את ההתנהגות של הגורים האלה בבגרות זה האימא המאמצת ולא האימא הביולוגית. והוא גם הראה שהשינויים האפיגנטיים, שוב פעם, הם רווירסביליים, הם הפיכים, כי אותם אלה שגדלו אצל אמהות מאמצות מטפחות, מבחינה אפיגנטית היו דומים לגורים בניסוי הזה שנולדו לאמהות מטפחות, בסדר? אז שינוי הוא אכן אפשרי, רק צריך לעשות את זה בגיל מוקדם מספיק. זהו, זאת זה, אומרת על שינוי שהוא אפשרי בגיל ינקות, אבל אה, האם בדקו גם אה, בגיל שלושה חודשים או בגיל שנה? אז, אז שוב, אם, אם, אם חולדות זה פחות רלוונטי, כי חולדה בגיל שלושה חודשים היא כבר חולדה בוגרת, אז את כבר לא יכולה לשים אותה עם האימא, כי האימא כבר לא מעניינת אותה יותר. אני יכולה להגיד ש, שבבני אדם, אנחנו מסתכלים על מחקרי אימוץ, ואנחנו רואים שכשילדים מוציאים אותם מסביבות של הזנחה והתעללות, ומעבירים אותם לסביבה מאמצת שהיא סביבה מיטיבה, המצב משתפר, ויחד עם זאת, לצערנו, אנחנו גם יודעים שככל שהילדים האלה למשל מאומצים בגיל יותר מאוחר, ככה היכולת לתקן את מה שיתקלקל היא, היא פחות טובה, בסדר? אז ההבנה היום זה שככל שאתה מתערב בגיל יותר מוקדם ואתה תופס את המוח בשלבים המאוד מאוד פלסטיים האלה, ככה היכולת שלך להשפיע יותר טובה. אפשר גם בגילאים מבוגרים, אבל זה דורש הרבה יותר עבודה, ולצערנו גם יש אנשים ש... אני אומרת את זה בצער, שלפעמים זה מאוחר מדי וכבר מאוד מאוד קשה לתקן, בסדר? אני לא רוצה לצייר פה איזושהי תמונה של עולם מושלם, כי גם המוח שלנו, עם כל המופלאות שלו, יש לו מגבלות, וחוויות ינקות הן חוויות שנצרבות מאוד מאוד חזק בנוירונים ובסינפסות. Uh, אני מדלגת קצת קדימה, כי אני ממש רוצה להספיק לדבר איתכם על עוד מחקרים נורא נורא מעניינים, אז אתם תסלחו לי ממש. Uh, ואני רוצה לדבר קצת על מה שקורה בתנאי קיצון, uh, ואני אסביר. אצל מייקל מיני, אנחנו לא הסתכלנו על תנאי קיצון. זאת אומרת, גם האימהות שהיו פחות מטפחות, הן עדיין היו אימהות נורמטיביות. אני רוצה לדבר עכשיו כמה דקות על מחקרים של חוקרת אחרת שנקראת רג'ינה סליבן, רג'ינה סליבן, והיא במשך הרבה מאוד שנים חוקרת את ההשפעות של טראומה בהתקשרות. זאת אומרת, מה קורה כשדמות ההתקשרות שלך פוגעת בך, פוגעת, הכוונה, התעללות. אוקיי? עכשיו, אני מזכירה שוב פעם, אמרנו שאחד התפקידים החשובים של מערכת ההתקשרות זה להוות איזשהו סוג של פילטר, שמגן עליי התינוקת מפני השפעות של סטרס. ואמרנו, אם מי שפוגע בי זאת בדיוק אותה דמות שאמורה להגן עליי, זה אה, יוצר אה, נזקים מאוד מאוד אה, משמעותיים, כי לא רק שאני מאבדת את הפילטר הזה שמגן עליי מפני סטרס, אני גם חווה סטרס מאוד גבוה בגלל שאני חשופה אה, להתעללות. אוקיי? Okay? גם פה אני אציג לכם בעצם מחקרים שהיא עשתה בחולדות, שוב פעם, פשוט כי היא הסתכלה על המנגנונים המוחיים, וזה לא דברים שאנחנו יכולים היום לעשות בילדים, וכמובן גם לא אתי לאתר ילדים שמתעללים בהם ולהשאיר אותם בתוך המשפחה המתעללת כדי לבדוק איך זה משפיע עליהם. ואני אגיד, קודם כל, אני אגיד רגע כמה דברים על מערכת ההתקשרות ברמת המוח. אני אדבר על מערכת ההתקשרות בחולדות, אבל גם אצל בני אדם זה עובד בצורה מאוד מאוד דומה. אז כשאנחנו מסתכלים על ההתפתחות המוחית של המוח של חולדות, אנחנו רואים שהמוח בעצם עובר שלושה שלבים. השלב הראשון שעבור חולדות זה פחות או יותר העשרה ימים הראשונים לחיים שלהם, וזה ממש ככה, בהקבלה לבני אדם, זה הינקות המאוד מאוד מוקדמת. זו תקופה שנקראת התקופה הרגישה, The Sensitive period. ובתקופה הזאת המוח יהיה מוטה התקשרות. מה זאת אומרת שהמוח יהיה מוטה התקשרות? זאת אומרת שבנוכחות של כל גירוי מאיים, מערכת ההתקשרות במוח תופעל, וזה יגרום לי מבחינה התנהגותית לצעוק כדי שהאימא תבוא לטפל בי או לחפש את קרבתה של האימא. בסדר? בשלב הזה, מערכת הסטרס במוח היא מאוד מאוד לא בשלה, היכולת שלה להפריש קורטיזול היא כמעט ולא קיימת, והאמיגדלה היא בפעילות מאוד נמוכה. בסדר? אז יש שם מערכת סטרס מאוד מאוד ראשונית, אבל היא כמעט ולא תגובתית. וזה אומר, ופה שוב פעם יש איזה משהו שהוא קצת לא אינטואיטיבי והוא מעניין, שאם תיקחו את החולדות האלה עד גיל תשעה ימים, ותחשפו אותם לגירוי, אפילו גירוי שמכאיב להם, הם לא יצליחו ללמוד לפחד מהגירוי הזה, אוקיי? אני אתן לכם דוגמה, מה שהיא עשתה במחקרים שלה זה שהיא לקחה את אותן חולדות צעירות והיא עשתה להן התניה קלאסית שבו היא מחברת בין הריח של האימא לבין שוק חשמלי. עכשיו בחולדה בוגרת, אם אתם תעשו הצמדה של ריח ושוק חשמלי, אחרי פעם אחת החולדה לומדת לפחד מהריח הזה והיא לא רוצה להתקרב אליו יותר. וכל פעם שהיא נחשפת לריח הזה הוא מעורר בסטרס. בגלל שכאן המוח הוא מוטה התקשרות, לא רק שהגורים לא לומדים לפחד, אלא הם מפתחים העדפה לריח הזה. בסדר? זאת אומרת, באופן פרדוקסלי, הגירוי הזה שמכאיב להם, הם נקשרים אליו. עכשיו, למה זה הגיוני מבחינה ביולוגית? כי שוב פעם, בתקופה הזאת הגורים הם חסרי ישע, הם לא יכולים לטפל בעצמם. והם תלויים לחלוטין באימא, וזה אומר שגם אם האימא היא אימא מתעללת, הם לא יכולים להרשות לעצמם מבחינה הישרדותית להתרחק ממנה. הם חייבים להישאר צמודים אליה גם אם היא פוגעת בהם. עכשיו אני אגיד שגם באימהות שהן לא מתעללות, בחולדות לפחות, לפעמים הגורים חווים כאב, לא בכוונה, אבל אם האימא מסתובבת בקן, היא יכולה בטעות לדרוך על הגור. או אם הוא יונק קצת חזק מדי והוא נושך לה את הפטמה, אז היא יכולה לתת לו איזה ביס קטן שהוא יירגע, בסדר? אם כל גירוי קטן מכאיב כזה היה מלמד אותו לפחד מהאימא, הוא לא היה שורד, בסדר? אז ההיגיון פה הוא ברור? תעשו לי כן עם הראש, רק שאני אדע שזה מובן, בסדר? אז, אז בתקופה הזאת של התשעה ימים הראשונים, המוח הוא לחלוטין מוטה התקשרות, ולא משנה איך תנסו להפחיד את הגורים האלה, הגירויים שמפחידים אותם לא יגרמו להם לתגובות סטרס, הם רק יגרמו להם יותר... להיצמד לאימא, אפילו אם הגירוי המפחיד הוא האימא בעצמה, אוקיי? אחרי זה אנחנו נכנסים לתקופה הבאה, והתקופה הבאה היא תקופה שנקראת תקופת המעבר. בחולדות זה התקופה שבין יום עשר ליום חמש עשרה, והקבלה לבני אדם זה ילדות שהיא קצת יותר מאוחרת. ופה למה קוראים לתקופה הזאת תקופת המעבר? כי בתקופה הזאת מערכות הסטרס מתחילות להבשיל. רמות הקורטיזול מתחילות לעלות, האמיגדלה מתחילה להתעורר לחיים, ובתקופה הזאת קורה דבר מעניין. אם הגור ייחשף לגירוי שמכאיב לו כשהוא לבד, תתעורר תגובת סטרס, והוא ילמד לפחד מהגירוי הזה. זאת אומרת, פה אנחנו כבר נראה דפוס תגובה בוגר. אבל אם בתקופה הזאת הגור ייחשף לגירוי מכאיב, והאימא תהיה לידו, זה יפעיל את מערכת ההתקשרות. זאת אומרת, בנוכחות האימא, המוח עדיין מוטה התקשרות, עדיין ההעדפה שלו היא ללכת לאימא כדי שאימא תעזור לי, אבל אם האימא לא שם ואין לי ברירה, אז אני כבר יודע להסתדר לבד. אני נכנס לסטרס והגוף מגיב כדי ללמד אותי שהדבר הזה הוא מסוכן. אז מה שאת אומרת, שלפי המהלך ש... הזה... שנייה, ש... שנייה, רק, רק אני עוצר אותה, כי אני רוצה רק לדבר גם על השלב השלישי, ואז, בסדר? Evet. השלב השלישי, זה נקרא ה-Post-Sensitive period, התקופה שהיא כבר לא רגישה. פה אנחנו מיום 15 והלאה, זה כבר נחשב לילדות ממש ככה מאוחרת, אפילו קצת לקראת כניסה לגיל ההתבגרות. המוח הופך להיות ממוח מוטי התקשרות למוח מוטי סטרס, ובשלב הזה, אם אני נחשפת לגירוי מכאיב, זה לא משנה אם האמא כן לידי או לא לידי, אני לומדת לפחד ומתעוררת תגובת הסטרס. זאת אומרת, בשלב הזה האמא היא כבר לא איזשהו גורם שאני באה אליו בשביל לבקש עזרה, כי לכאורה אני כבר בוגרת או נכנסת לשלב הבגרות, ואני אמורה להיות מסוגלת להסתדר לבד עם כל הכלים שאימא שלי צידה אותי בהם, בסדר? עכשיו, גם בבני אדם כנראה, שוב, זה קשה קצת להוכיח את זה, כי אני לא אתחיל לחפור לילדים בתוך המוח, אבל גם בבני אדם אנחנו כנראה עוברים את השלבים האלה שבינקות המאוד מאוד צעירה, המוח הוא מוטה התקשרות, ושוב זה הגיוני, כי הילד לא יכול להגן על עצמו, אחרי זה יש איזושהי תקופת מעבר, ובסוף אנחנו הופכים להיות אנשים עצמאיים, ואנחנו כבר מתמודדים לבד עם מה שקורה אה, בעולם, בסדר? אז עכשיו אה, השאלה שרצית לשאול? כן, רציתי לשאול אם האם זה אומר ש... או אה, לא לילדים. שנפגעים מכאב או מנספרס, כשהאימא לידם בשתי התקופות הראשונות האלה, יהיו דווקא באופן פרדוקסלי יותר קשורים לאימא מאשר אלה שהם לא חשופים לנספרס. אני יכולה להגיד אם לטווח הארוך הם יהיו יותר קשורים לאימא, אבל בתוך הרגע זה פשוט יגרום להם יותר לחפש את קרבתה. אני, אני תשארי עם השאלה הזאת, כי אני תכף הולכת לענות עליה מכיוון קצת אחר, בסדר? עד פה תיארתי לכם את המהלך הרגיל. עכשיו רג'ינה סליבן בודקת מה קורה כשהאימא היא אימא מתעללת. עכשיו אני לא אכנס פה לתיאורים הגרפיים, אבל יש כל מיני דרכים שאפשר לגרום לחולדה להפוך להיות אימא מתעללת, שממש פוגעת באופן מכוון בגורים שלה. ומה שרג'ינה סליבן בעצם מראה, שקודם כל גורים שגדלים אצל אימהות מתעללות, הם לא פחות קשורים אליהם, הם לא מפסיקים לחפש את הקריבה של האימא, ואנחנו רואים את זה גם בילדים. ילדים שיש להם הורים מתעללים, הם לא אומרים, וואלה, מה אני צריך את ההורים האלה, אני הולך לחפש מישהו אחר. לא, הם, הם עדיין ממשיכים לחפש את הקריבה של ההורים, כי, כי זה הדבר היחיד שהם מכירים, זה הדבר היחיד שמגן עליהם. אז הגורים, למרות שהם נפגעים מהאימא הזאת שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, הם עדיין ממשיכים לחפש את ההגנה שלהם. אבל ברמה המוחית, האימא בעצם מאבדת את היכולת להגן עליהם מפני סטרס. זאת אומרת, אם אני אקח גור של חולדה שגדל אצל אימא טובה, אצל אימא לא מתעללת, ואני אחשוף אותו לסטרס, האימא תהיה לידו, אני אראה שתגובת הסטרס יורדת, בסדר? אם נסתכל על, על התקופה, תקופת המעבר. כן, האימא לידו יכולה להגן עליו מפני סטרס. אם הגור הזה גדל אצל אימא מתעללת, אז בתקופת המעבר זה שהאימא לידו... הוא לא מצליח להיעזר בה בשביל להירגע. ובמובן הזה, המוח של החולדות האלה מתבגר יותר מהר, המוח שלהם נכנס הרבה יותר מהר למצב של מוח מוטה סטרס. ואנחנו רואים את זה גם בבני אדם, ילדים שנחשפים לרמות גבוהות של סטרס בינקות, המוח שלהם מתפתח יותר מהר, תהליכים פיזיולוגיים במוח קורים יותר מהר. וגם מסלול החיים שלהם הופך להיות מואץ. הרבה פעמים הם נכנסים לבגרות מינית יותר מוקדם, הם מתחתנים יותר מוקדם, מביאים ילדים יותר מוקדם. שוב פעם, היגיון הישרדותי, אם אני חשוף לסטרס, אני לא יודע כמה שנים אני אצליח לחיות, אז בשנים שאני חי, אני רוצה להספיק כמה שיותר דברים, אני רוצה להספיק להעמיד צאצאים וכולי. אז חשיפה לסטרס הרבה פעמים דוחפת את ההתפתחות למסלולים מהירים, וזה לא טוב, כן? זה לא, כאילו אפשר עכשיו וואי, זה דווקא מעולה, זה לא טוב. צריך לתת למוח להתפתח בקצב שלו. ומה שעוד אה, היא מראה במחקרים, זה שאותם גורים שגדלים אצל אימהות מתעללות, אה, מתחילות להופיע אצלם התנהגויות לא נורמטיביות. זאת אומרת, מגיל מאוד צעיר, פה אנחנו רואים שוב את המהלך הזה של המעבר ממוח מוטי התקשרות למוח מוטי סטרס, וכאן, בחלק הימני של הטבלה, זה האפקטים של חשיפה לטראומה בהתקשרות, שאנחנו רואים שמגיל מאוד צעיר, החולדות האלה, יש להם התנהגויות חברתיות אבנורמליות. חולדות הן חיות מאוד חברתיות, דיברתי על זה אתמול. והגורים האלה הרבה פעמים, ההתנהגות החברתית שלהם נפגעת, וככל שהם מתבגרים, כשהם נכנסים לגיל ההתבגרות ולבגרות, מתחילים להופיע אצלם אפילו דברים שהיינו מפיינים כסימפטומים של דיכאון, אגרסיביות מאוד מאוד גבוהה. איזושהי חוסר, התנהגות אימפולסיבית, חוסר יכולת להימנע ממצבים מסוכנים, וזה בדיוק בדיוק מה שרואים אצל ילדים שיש להם טראומה בהתקשרות. אנחנו רואים פגיעה בהתנהגות החברתית, אנחנו רואים תסמינים של דיכאון, אנחנו רואים הרבה פעמים התנהגויות של תוקפנות, בעיות התנהגות, אימפולסיביות מאוד גבוהה, בסדר? וזה שוב פעם, זה יושב על איזשהו מוח שלא יודע לווסת את עצמו, כי הוא לא קיבל בינקות את המעטפת הנדרשת. בסדר? אז כמו שניבאתי מראש, אני לא הספקתי להגיע לגיל ההתבגרות, אבל במילא לא היה לי פה, כאילו, טוב, כן, היו לי דברים, אני אדבר עליהם, ואנחנו לא נספיק. אני מעדיפה תמיד לשים יותר ולדבר פחות, אופ, סליחה, מאשר להרגיש שלא נתתי לכם מספיק ידע, בסדר? אז רק לראות אם נשארתם עם איזשהן שאלות. אני יודעת, זאת הייתה הרצאה כבדה, והרבה ניסויים והרבה גרפים, אבל שוב, פעם מה שחשוב זה השורות התחתונות, שאני מקווה שהצלחתי ככה להעביר אותן בצורה, בצורה טובה.